אז מה קרה פעמים הקודמות? פעמים הקודמות זה לאחר ניסיונות דיפלומטיים כושלים, טיול ב... אבל היו הרבה ניסיונות דיפלומטיים. כן, טיול בחצי הקומה שבה מצאנו יצורים נפלאים שהם פשוט היו זוחלים שאכלו אחד את השני וחיסלנו אותם, ודרוגרים בגרשיים שעבר עינויים לכך שהוא יהיה דרוגר אחד, שהוצאנו אותו מייסוריו. הוא היה הרבה יותר גדול מדרוגר רגיל. שהוצאנו אותו מייסוריו, החלטנו להסביר לפופ גובלינים שאם לא בהסכם דיפלומטי, אנחנו נעבור שם על ידי קנייתם. זה מהלך צבאי הגיוני, כי אנחנו יודעים מי אנחנו מדברים, כי התעסקנו עם אופגונים בעבר, והתחלנו מצור על המאחז שלהם. עצרנו באמצע המצור, אנחנו מתכננים להמשיך אותו עד שישברו, או עד שנצטרך לחזור לחדש קסמים ולהמשיך אותו יום למחרת. ביום למחרת זה יהיה פחות נחמד, כי אנחנו נבוא יותר מוכנים. כן, אנחנו נבוא, נעשה אותו דבר. בסופו של דבר גם הוא... אם אנחנו ממש מתעדן, אבריל תביא את הצבא שלה. נכון, אנחנו... אני חושב שעדיף לשמור את הצבא שלה על המפגש עם שליטת הקומה. וכמובן, אם נראה שזה לא פועל, נבקש ממר רגנר, שחר שלט השם בדיסקורד, שיעזור לנו להציף להם את הבית, כי הוא קלריק, וכולם יודעים שקלריק היא מלכי ההצפות. טוב, רגנר ספציף הוא מלך ההצפות. טוב, אז בואו נחזור לאיפה שהיינו. ו... Death to all the hobgoblin! לא, צריך לצעוק, אתם עדיין יכולים להיכנע. אני רואה שהפולקלאוד עדיין שם, הוא עדיין דפוק אבל. בסדר, אנחנו רוצים להראות כאילו אנחנו מפולגים. כן, אין לי מושג למה, לא הצלחתי לחבות אותו. עשיתי אפילו remove all templates, זה עדיין שם. Once you go full cloud, you never go back. אז רגע, צריך שוב להוסיף את הטמפלייט של ה-30 פיט רדיוס. אתה עדיין טוען משהו, אוקיי. יש, full cloud! זה היה בערך פה, אם אני זוכר נכון? רגע, זה היה... מה? game is paused, אתה יכול שנייה להראות את הפוז? שנייה, אני אזיז אותו. אני חושב שזה היה פה בערך. מה זה, למה אני רואה דלתות בתוך הפוג? כנראה יש... כי אמור להיות שם דלתות, אנחנו פשוט... אנחנו אמורים לראות, אבל נגיד, יש גובלין כלשהו שאני רואה שקיים, אבל אני לא יודע אם הוא חי או מת. אני אגיד לך. איפה אתה רואה גובלין? לא, הוא מת. אני רואה רק שיש... כאן זה החיה של שיר, נכון? זאתי. איפה? לא, זה אחד שאבריל צריכה, או אתה צריכים לחסל. כן, עדיין שם. למה? שנייה, אני צריך לעשות F5, כי... כל השאר אבל נראה לי מתים. זה תורי. נראה לי שזה גופות כל השאר. אוקיי, לא, אבל אני רואה פה עוד... אחד ושתיים. יש כאן אחד, מאיפה אתה רואה את שניים? אני חושב שהם מתים. אני חושב ש... רגע, זה בתוך הפוג הוא ירוק. בתוך הפוג הם כנראה מתים. בתוך הפוג הוא ירוק אבל. כולם, כל השאר האדומים, חוץ מאחד וירוק. לא, זה spiritual weapon. מה ירוק? כן, זה spiritual weapon, על מה אתה מדבר? אוקיי. כן, והוא כתום, הוא אפילו לא ירוק. לי זה נראה ירוק. אין לו גם חיים. אתה לא רואה שאין לו חיים? זה spiritual weapon. אין לה spiritual weapon שלך חיים. נופ. אפיק ברן. אפיק ברן, כן. anyway, רגע, שנייה, אני אעבור עושה, אז יבוא לבחור הקטנצ'יק ויגיד לו, בחור קטנצ'יק. Little dog. Hey, for what you done? אם כבר היית אומר לו, who let the dogs out? ואז היית? I know who let the dogs out. The captain שהיה פה, שמת. הוא, this guy. אוקיי, כן. אברוס מצביע על הבחור ההוא, שמת. כן, טוב. He let the dogs out. כן, you missed the joke. אוקיי. I will stab the dog. אני רק רוצה להדגיש שאף חיה לא נפגעה במהלך הצילומים. Did you target the dog? No. Yes. Come on. Shit, I didn't target the dog.
22 ו-27? אתה רוצה שנתייחס לזה. טוב, בסדר. אוקיי. הכלב מת. אוקיי. Long live the new כלב. וזהו? אני חושב שהמטטה שלי היא אצל שיר. כן, לא בטוח מה אמרנו בסוף, אבל... אני זוכר שהמטתי את המטטה לשיר, ואני פשוט מחכה שם. זה סוף טוי. אוקיי. כן, כיף שתעשה את תורך, אירן. תורי. נהיה. הלכתי רגע לבדוק משהו חשוב. איפה הקרוסלה? הרי כן תייסיית. היא למעלה. אני רואה את הקרוסלה. רגע. אני רואה את הקרוסלה, ובפרוקסי גם אלה רואה. אני רואה. כולם רואים קרוסלה. אוקיי, I'm reloading the application. Maybe. זה תורו של ה... קונסיק גוב אופ גובלין דבסטייטור. שיר אומרת לכם בכל מקרה, טוב, אני לא רוצה לבטל את הלחש הזה עכשיו, אני רוצה שהם יבזבזו את הלחשים שלהם בלנסות לבטל אותו ולתקוף אותנו. אלון אתה על מיוט. האם אנחנו צריכים... תראה, אני ממש רוצה להיכנס, אני רק רוצה לפתוח את אחד הדלתות שם ופשוט לראות פיירבול פנימה. בוא נראה. I have a dream. אני מזכיר לך שאמרת שהדלתות... דרך אגב, עשינו אימור של כמה הופ גובלינים צריכים למות כדי שהם ידברו איתנו? לא. כנראה שכולם. בקצב הזה. טוב, אז חברים, אני באמת רוצה לחכות עד שהם יחליטו לבטל את הלחש שלי, כדי שהם יבזבזו את הלחשים על זה. אוקיי. אני חושבת שהכי חשוב שנשמור גם את רגנר ואבריל בתור נשק מיוחד למקרה ומשהו יקרה. אז אתם רוצים לשבת ולחכות שהם יבואו עם שאר הרוחות שלהם? בגדול כן. יש 12 דקות לנסות לבטל את הלחש שלי, הם יכולים לבזבז על כמה לחשים. אם יתארגנו בקבוצה גדולה ויבואו אלינו זה גם יהיה טוב יותר. לאברוס יש, יש לך עוד וולפורס, נכון? יופי, אז כן. טוב. יש לי וולפורס, יש לי... מס סג'סטשן. אם אני זוכר נכון. אז אם אני זוכר נכון, זה התור השני או השלישי של הלחש של שיר פעיל. כלומר, יש עד 997 תורות. What? טוב, אז אני לא חושב שיש שום סיבה שאני ארוך למעלה למטה. אני חושב שאני באזור עד חצי דקה עם אברוס. כן, אז... 994. כן. טוב, אז אם כולם מסכים, אז שיר מחכה. שהם יבואו. אתה רוצה לעלות למעלה ולהיות מוכנה לראות עליהם? אפשר, הגיים רק בפוז. חושב שביטלתי זה, אוקיי. אמרנו זה גובה של 10 פיט, כן. אז זה תהיה 10 פיט, ונראה לי היא תעוף. זה היה ויז'ואל בג מוזר. אוקיי, אני רואה מעבר לדלת שלהם, יש שם גופה. עוד משהו מעניין? לא, רגע, מה הטווח זריקה של סכינים אמרנו? 20-60. אז לא, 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 זה לא סרגל, נכון? זה סרגל האחר. כן, למה לא? היא תפריד סכין אחד מהחרב שלה ותהיה מוכנה לזרוק אותו. אם היא רואה מישהו... אם היא רואה מישהו, 60 פיט ממנה. choose what she to do with this template פשוט תשאיר אותו בינתיים claim, אוקיי
אוקיי, ועדיין יש את הפורס הזה של הוול? כן. הוול הפורס? טוב, אז רגנר פשוט יעשה דודג' אקשן ויעביר את התור. תמיד יכול לתת בוקס לוול הפורס. לשבור אותו. הוא יכול... רגנר יכול לעשות שכיבות צמיחה, אם הוא רוצה. כן, נראה לי דודג' אקשן עדיף. האמת הוא יכול להתחיל להזיז את הספיריטואל וופן לתוך החדר. כן. כן, הוא יעשה גם את זה בבונוס אקשן פשוט. תזכור שדלג מעל... אני לא בטוח אם אני יכול להזיז אותו אם אני לא רואה את המיקום. אתה כן רואה לתוך החדר, הוול אוף פורס הוא גם שקוף. פשוט זה... ואין השען. ואין השען. אוקיי. אבל אתה כנראה תהיה תקוע לפני הוול אוף פורס כי זה 20 פיט רק לעבור מעברו. שור. וואו, אלוהים, נו. זה התור של רגנר. אבריל. אוקיי. אם יש לנו קצת זמן, אז בינתיים אני לוקחת את החרב שזרקתי על הרצפה, מחבה ושמה אותה במקום, ו... I don't know, אני אשב לעשות מדיטציה, תעדכנו אותי אם קורה משהו. כאילו, אני מוכנה. אבריל נושם את המוק. אבריל עושה מדיטציה את קרב. כן, I'm not raging now. Stop the raging. היא לא הייתה ברייג' בכלל, היא לא השתמשה בו. כן, אמרתי בשביל זה אני לא נכנסת לרייג', נכנסתי את זה על הקודמים שהיו קצרים, לא שווה את זה, די. צודקת. מה, מי תוקף מבצר עם רייג' באמת, תגידו לי. רייג' אגנסט דה פורטרס? The airless goblin, of goblin. הוא שחיין מקצועי, זו הסיבה. זה נחמד שהם תומכים בעוד ספורט חוץ מ... יש פה את השוברת, שזה לא האופה, למרות שזה כתוב דומה. The breaker is here. כן, אפשר לתמוד אותה באינישטיב. אין לה בכלל מספר שם, שזה מוזר. אולי היא רוצה לבוא לדבר איתנו, יש לנו ולה יחסים מאוד טובים. נכון, כבר נפגשנו, הוא היה נחמד. אני מדמיין כזה, הם כזה באים, תוקפים אותנו! זה איזה אלף, ושתי גמדים! כזה, אוי, לא. Not those guys! תנו לי, אני אדבר איתם, ילכו מפה. היא מתחילה. סתם, אני מנסה לנחש מה הם עושים לפי הפנים שלך. הם הביאו תגבורת, זה נפלא, זה נפלא. כל מה שאנחנו רוצים זה שהם יפתלו את הלחש שלי, יחכו שהוא ייגמר, יגיעו לכיוון הכניסה, ואז נוכל לתפוס את כולם עם עוד וול אוף פורס ועוד לחש. כן, שיר עדיין צופה למטרות. אוקיי. זה לא ישתנה בתשע דקות הקרובות, אלא אם משהו יקרה. אוקיי, פשוט תהיה מוכן עם הכפתור להעביר את התור. אני פשוט אעשה קליים לתשע דקות לטמפלט וזהו. אוקיי. אני אפסיק לשאול אותי. אבריל? לא, אני מחכה. פופולר. Very popular fire jar. I really did like him, this one. כן. It's me. אוקיי, אני אלך לפה. You're not Mario! I can see him. It's just him. No Marios. No Mario. Can't see shit. God damn it. אני אגיד לך שכרגע אין שום דבר, לא? אתה לא רואה פה את הדלת? אני חושב שאתה יכול לראות את הדלתות, אבל... כרגע אין שום דבר זז בפנים. פשוט תעמיד את עצמך פה ותוכל לראות. כאילו תעמוד קרוב לקיר שלך. אני אשאר פה ואני כאילו אעשה דודג' אקשן.
אני פשוט עושה דודג' אקשן עם פול קאבר, זה משעשע. אברוס גם ממשיך לזוז, אז כאילו, אתה יודע. This is working. אברוס, עשה את הריקוד הזה שהם בועטים באוויר קדימה, כשהם בקריאה. אתה יודע, זה נורא קשה לעשות עם חרב ומקל, אבל... כן, תראי. שחר, ממשיך לזה את הספיריט של וופן? תוכל. כן, שור. וזה עוד 20. לכאן ואני עדיין דודג' אקשן. תשארו איתנו לקרב המרגש, למצור המרגש הזה. איזה מוזיקה מותחת של לחכות לאויבים שיגיעו. כן, איזה מותחת, על מה אתם מדברים? על מה את מדברת? אני יושב על הקצה של המושב שלי. יש להם זמן עד שהם יבואו. I'm alert, הכל בסדר. היא ברברית, היא תמיד מוכנה. חברים, נראה לכם לפגוש שוב את ירגוף? בטוח! היא בטח תבוא, תגיד לנו למה אתם תוקפים? אמרתי לכם ש... להגיד לכם לבוא לדבר איתי. לא, היא אמרה לנו לא להתקרב לכאן. זה היה לפני שבוע, לא, זה לפני חודש, אנחנו לא נזכור. היא אמרה לנו לא להתקרב לפה, זה היה לפני חצי חודש. אופס. ואנחנו כבר פה, היא לא תכניס אותנו לקפה? לא, היא די כועסת עלינו, כי סיפרתי לה את האמת על מה שקרה לה. למה? אתם חושבים שאנשים יגיבו יותר טוב כשאתם מספרים להם ששלטתם בהם מנטלית? לא. על פני זה שכאילו הם יאהבו את זה, את זה שהייתם כנים איתם וסיפרת להם על זה? רגע, לא הבנתי את השאלה, את יכולה לחזור עליה, נראה שיש לי בעד מקצוח. כאילו היא כועסת על זה שסיפרתי לה ששלטתי במוחית כדי שנדע שהיא דוברת אמת. אני חושב שאנשים נהנים מזה ששולטים להם על המוח. כן, אבל זה עדיף על לדעת שזה קרה. עדיף לדעת שזה קרה מלא לדעת. עדיף לדעת שזה קרה או עדיף לא לדעת שזה קרה? עדיף לדעת מלא לדעת. אני מסכים, עדיף לדעת. לפעמים... כן, רגע, מה אתה חושב בנושא? אני חושב שברמה העקרונית לא אמורים לשחק לאנשים עם הרצון החופשי שלהם. אני חולקת עליך, אבל אם זה כבר קרה, עדיף לדעת, לא? זה תלוי, אני חושב שזה תלוי במקרה, לפעמים כבר הידיעה יכולה לעשות יותר נזק מתועלת. אם היינו קבוצה יותר רעה, היינו עושים הרבה יותר נזק פה. הייתי יכול לבוא עם המטה של השליטה על אנשים ולהשתלט על מלא אנשים מהאחוזה הזאת ולהגיד להם ללכת להילחם בהם, בחברים שלהם. למה לא הייתה תתלחש ושכנעת את השומר להוביל אותנו ליציאה? איזה טעות. האמת שזה יכול להיות רעיון נהדר. חוסך הרבה חיים. במוות. כן. כן, עוד משהו שאתם רוצים לעשות? לא. למה תסביר? אלון, תעביר תור. אתם נכנעים? סורי, לא ראיתי שזה סורי. זה מצער שהם בוחרים לפתור בעיה כזאת, היא פשוטה באלימות. כן, מאוד מצער. אני צועק, אתם נכנעים? נכנעים. באנדרקומן אולי? אני אנסה גם באנדרקומן. חבר'ה, אתם רוצים להיכנע? להיכנע, נה. יש כאן אקו במערה הזאת. זה נשמע כאילו יש פה רגנר במערה הזאת. יש רגנר במערה. לא, זה בהחלט אקו. טוב, אני אזיז את הספוט של הוויפן עוד 20 פיט. רגע, כמה אני יכול להרחיק אותו? בוא נראה. ממך? זה נראה לי 60 פיט סך הכל, לא? אני אגיד לך. נראה לי יותר אפילו. ספירט של וופן. באתי לומר איזה בסה שלא שמת, נו, היט מטל על השריון של הפייר ג'יינט, ואז נזכרתי שזה פייר ג'יינט. היית יכול לשים לו קולד מטל. או. כי זה קיים אצלנו. או קורוסיב מטל. אתה גורם לשירון שלו להחליט וזה כואב לו כי חלודה שורדת אותו ומקבל טטנוס. אוי, שאלה, ערן? כן. אני לא... מצד אחד כתוב
בריין של הטווח שזה 60 פיט, מצד שני, אני לא יודע אם זה תקף רק להטלה התחלתית. האם כתוב שהלחש נגמר כשמרחיקים אותו X פיט ממך? זהו, אני לא רואה את זה. שלח אותו. אז לא, אז זה לא נגמר. אוקיי, אני אשלח לכם אותו. אלא אם זה מצוין אחרת, זה נגמר. רגע אחד. אתה יודע מה היה ממש יכול להיות אם היית אחד מהכהנים האלה שיש להם את האשליות המושלמות? ואז היית יכול לבוא ולמשוך אותם כזה, בואו מכות, ואז היית יכול להציץ מעבר לקסם כזה עם הראש, לוודא שמבחנים בך, ואז יש משוך אותם עלינו. ואז אולי היינו יכולים לעשות צליל של הקול שלך יוצא כזה ליד הפסל, ליד האשליה שאומרת כזה, בואו מכות, יא אפסים. זה ימשוך אותם להילחם. ממש מדהים. אני... איך מציגים את זה? אני יכול פשוט אולי למשוך את זה. תשלח את זה בלי לשים טמפלייט ובלי להשתמש בספלסלו. אוקיי. אם אתה לחש, הוא שואל אותך להשתמש בדברים, תגיד לא. אני לא רואה שיש לו הגבלת טווח. within range. נהיה. כאילו, הריינג' אני רשום ברמה עקרונית 60 פיט, אבל כנראה שזה תקף על ההג... לא, ה-Within Range כתוב רק בהטלה. כן, אז אני אגיד שאתה סבבה, אתה יכול לעשות איתו מה שאתה רוצה, כל אתה עדיין יכול לראות אותו. וואו, יאללה, עוד 20 פיט. אוקיי. טוב, יאללה, ודודג' אקשן. יצא סרטון חדש לפאפין פורסט. אוקיי, וואו, הוא לוקח לו שנים עד שהוא מוציא משהו. לקח לו שנים בין סרטון לסרטון. זה לא פרסומת לפאפין פארס, פאפין פארס? אני לא יודע על מה אתה מדבר. זה משהו חמוד ונחמד. משהו חמוד ונחמד זה טוב. כן. זה בחור שמספר סיפורי D&D, והוא מאוד משעשע. אוקיי. The Unmask of Goblin. אבריל. וואי, רן, אני קצת מרגיש שזה היה טעות שפשוט נתת לכל אחד מההופ גובלינים שם ואישיות. לא לכל אחד מהם יש שם ואישיות. אישיות במקום עבודה, מסכן. רן, אני רוצה לומר לך שאצלי תקפו מאחז של דרוגרים. עשיתי שישה גלגולי אינישטיב לפי קבוצות שונות וזהו. זהו, כשזה בפאונדרי אין לי שום בעיה פשוט לעשות את זה, אז אני בכל מקרה... מגיע תור, אז אני מזיז כמה דברים ומביא לזה הלאה. אלא, אני מרגיש שפאסבול ומטאבוליק הופ גובלין הם חבר'ה אחרים לחלוטין. אני אוהב את זה שיש את מייטד הופ גובלין איירון שדו. הם מייט אחד של השני. באמת יש שניים שהם מייטד? כן, מיד אחרי רגנר, אינישיטיב 14-16 ואינישיטיב 13-16. איזה חמודים. אוהו. ממש. אם אתם הורגים אותם אז רק ביחד. כמובן. אוי, הנה הקימיקה לא אוהב גובלין. הוא עושה מקימיקלים בין. נשך אותו הכביש. כן. קונקרקטואל. הנה הפופולרים שחק. רגע, זה הענק? כן, הענק הפופולרי. הענק הפופולרי. הייתי, אולי יש גם הופ גובלין פופולרי, ואני כזה אולי הם חברים, מאותה קבוצה. לא, לא, אם שניים פופולריים הם היריבים, שניהם נלחמים על להיות בטופ. אבל כל אחד פופולרי בקבוצה אחרת. הם גם ממש עשיים החבר'ה האלה, כמה אפשר לחכות להם עד שהם מגיעים? ערן, אתה יודע, מותר לך לומר כמה דקות עברו הם הגיעו לפה. ברגע שאני אסיים עם מה שאמורים לעשות, אז אני כנראה אעשה את זה. הם מכינים לנו כמה מלכודות, אז... בינתיים אנחנו לא זזים מכאן, כן, אז... אוקיי, אז גם להם יש זמן ארגון. בסדר, כשנחליט להיכנס, יש לנו טקטיקה נפלאה. רגע נרחוב של להפיל ספיריטואל גארדיאנס בטווח גדול, הוא פשוט הולך לחסל את כל האמבושים. יפ. אל דאגה, אני יודע בדיוק מה לעשות. שיר. ברגע שאני רוצה להיכנס. שיר מקפיצת הסכין לחרב, זה פשוט.
עוברת מעל, מעל החומה. אתם יודעים, אם אנחנו ממש לא אוהבים אותם, אנחנו יכולים להתחיל לקחת פה את הנשקים, ואז אני אבזבז את כל מחר לליצור tiny object, שילחו, שפשוט אנחנו, אני אגיד להם להסתער לתוך האחוזה הזאת, והם פשוט יילחמו בשבילי. ערן, זה מיתוס, נכון? איפה? סימון ורוד. וואי, animated object יכול להיות נהדר. Why are you seeing that? Vision, vision? האורחיה של שיר? כן, אבל זה מאחורי קירות. אז יש לה X-ray vision. היה בקירות? הנה, בוא נלך לפה, עכשיו זה הגיוני, כן. אני לא רואה כלום. הדלת פתוחה אולי? זו הסיבה? הדלת פתוחה, וברגע ששיר נעמדת שם, אני, אם היית מביא לסיים מדבר, הייתי אומר שהיא יורדת מאחורי החומה, אבל כן. אוקיי. תמשיך. היא כן רואה אותם. הם גם רואים אותה. כן, אז כמה... שנייה, במה הם משתמשים? כן, כמה חצים כזה, טינג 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 טינג, על החומה. יופי, ואז היא מעלה את הראש, ומכוונת את החרב, ופשוט תירה עליהם. מעבר לחומה, אז לחשים. הם פחות מ-120 אני מניח, נוודא, כן. פשוט. פינק. איפה הם? אוקיי, הוא מת. פינק. פינק. ואז זה פשוט תרד ל... רצפה, ותגיד אברוס, קרא לו מטאטה שלך ותעוף איתו גם לפה, פשוט נוכל לעלות לראות בהם ולרדת. אוקיי, אני... אז היא יורדת לרצפה מאחורי החומה. רגע, תעדכן את זה לאפס. לא צריך אקשן כדי לקרוא לו מטאטה? אני... לא, זה רק צריך לומר את המילה. טוב, אפשר רגע. כן, Enter. עכשיו אני לא רואה אותם כי אני לא באלוויישן, למרות שאמורים לראות דרך הקיר הזה? סיבה שאני פתאום לא רואה אותם? כי יש דברים, יש פה ערימות של דברים באמצע החדר. אוקיי, נכון, זה האלוויישן, אוקיי. כן, אז בגלל אלוויישן שיר לא רואה אותם. סבבה, אז העברתי את הטוב. כן. אוקיי. שנייה. אתה רק צריך לומר לו לבוא אליך, לא כתוב שום פעולה ושום דבר. That's okay. אוקיי. רגע. כן. יש לנו פה משהו קצת יותר מורכב, אז תן לי רגע לחשוב עליו. אני אוהב את זה שמצאנו מקום דרך עדיין להמשיך לתקוף אותם. יאללה, בואו נראה איך אתם אוהבים את זה. אוי, לא. אני אוהב את זה שהפכנו את זה לטרנץ' וורפר. זה טרנץ' וורפר. ואנחנו לא רואים את המטיל, אה? אנחנו עכשיו נבלה במשך 3 שנים ככה? וואט? נתחם את העולם הראשונה. על שיר. אוקיי. שיר, על דקסטריטי, סייב. הם יורים עליי פיירבול? כן. על שיר. וגם עליך? איך הקיר? פיירבול עובר את הקיר. עובר מעבר לפינות. כן. שיר תשתמש על זה באבזור ולמנט, שלחת לאחר. יאה, יאה. תחזיר לו, למה הם היו טארגט על ידי שיר? הם לא היו אמורים להיות? לא יודע. כי אני לא עשיתי טארגט להם. תעשה אנטארגט לכולם. אני חושב שעשיתי, אוקיי. אז שיר תחטוף 13 נזק, אז אם אתה יכול להחזיר את החיים זה נפלא. אתה יכול לחטוף חצי.
לא, אתה מתכוון. רגע, גם עשיתי אני אבזורב, אז כמה היא צריכה? כמה נזק זה הפיירבול? 26. רגע, אתה... אבל זה סליח, אז הוא חוטף רק 7. 3, 6. כן. צריך לזרוק דקסייב? אתה מחוץ לטווח. ירו עלינו פיירבול? כן. שיר באברוס. עליי לא? מי צריך להחזיק ריכוז פה? אני חושב ששניכם. שיר אצליחה. אתה מוריד לי את הנזק או שאני אוריד לי את ה-13? אני חושב שאתה מטפל בזה לבד. אני אוהב להוריד את החצי, כן. הורדתי. שאלתי. זה לא הוריד לי, אבל אני אוריד את זה אדוני. לא, רגע, יש לי ביתרון, אני... נכון? לא, יש לך בונוס. לא, אני גם וורמייג. אתה וורקאסטר? אני וורקאסטר. אז כן? אז כן. וואו. לא. כמה? 7. רגע, זה ריכוז או וול אוף פורס? כן. אין וול אוף פורס? אוקיי. הם עדיין, עדיין הם לא רוצים להגיע אלינו, כאילו. וזה, רגע, הוא סיים? אנשים, התוכנית פועלת, הם מבזבזים את הלחשים שלהם. אני ראיתי מאיפה הגיע פאפאקינג פיירבול? מאיפה שמצפון. כאילו, אתה אומר זה הגיע מפה, מעבר לחומות של הדברים. כן. אוקיי. הוא צריך לזוז לכאן. וכשהוא מגיע לכאן, אז גם זה קורה. סני פרשס הופ גובלין. טוב, שיר האתה של כל לעלות ל-10 פיט זה מספיק כדי לראות. טוב, אנחנו פשוט צריכים לעמוד בצד ולהתחיל להראות להם מי הבוס. אוקיי. אני תצעק, היי ארגוף! אנחנו עדיין מוכנים להסכים להפסקת אש. אני חושב שבתגובה תשמעו צעקה של הייתם יכולים להיכנע, עכשיו תמותו. את מתבלבלת! אתם צריכים להיכנע. אנשים, יש שם מלא מלא הופ גובלינים. איפה? שם. את יכולה להצביע לי על הכיוון הכללי. שם! אז אני חושב שבאמת ברגע ששיר נמצאת שם, אז היא תחטוף קצת חצים. הפן! אני חושבת להטיל מחדש את הלחש שלי עליהם. רגע. אתה רואה פה? פה את רואה אותם? פה. צפונה. זה יהיה... אוקיי. בבא. חבר'ה, אין... אין להם מולטי אטאק. אז רק 6. 6? שיהיה? צ'ינק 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 ולא לשכוח ארבעה כאלו. או, היא צ'יר. טוב, יו. אני אגלגל את זה ריקום. סליחה, שיר עוד עושה משהו? כן, רגע, לא, בטוח חטפתי 22 נזק. חטפת 22 נזק? כן. למה חטפת 22 נזק? בטעות. אז אתה רוצה לעשות 10 concentration checks? 10 אני? לא, סליחה, נכון, רק אחד פגע. סליחה. אילו, 10? לא, אני לא בא. מי ירו את הפיירבולט? פיירבולט, זה הגיע... פיירבולט? זה הגיע מלמעלה. אני מניח? החברה האלה. אוקיי. אז מה שקורה... הבנתי. אני מעבירה את זה אליהם. זה נהיה. אוקיי. האזור שהיא עושה את זה נהיה מואר קצת, לא? כן, כל מי שנמצא בשם גם מפיק אור, כל מי שנכשל. נכשל. כן, ו... לא, אבל גם... כללי עושה אור כזה, לא? כי זה רדיאנט. אם אני זוכר, חושב נכון, כן. רגע. מה הטווח של זה? שלח את זה לצ'אט.
נראה את הכל. אני שולח את זה לצ'אט עוד רגע. רגע, מה? מה? לאיפה נעלם לי הטמפלייט? לא יודע. אני נלחץ שוב על פלייס טמפלייט. להפסיק לסגור את הטמפלייט. Can you target all the way over there? אוקיי. זה תחת 120 פיט, נראה לי שכן. 120 פיט. אתה רוצה לבדוק לי רגע? לא, זה בסדר. היא צועקת להם, גם אני יכולה להטיל לחשים! תחזיר חיים לכל מי שהצליח, מישהו הצליח? מי ש... כן, אחד הצליח, שתיים, שלושה הצליחו. כל מי ש... שזה... אתה מורה לגרום להם להיכשל באחריות. מייטד ומייטד. רואי, שני המייטד הצליחו ביחד! ביחד! The power of love, bro! זה עשה נזק למי שחטף, היה אמור לחטוף חצי, נכון? Creatures moves or starts its turn there. כן, אמרנו אם יתחילו את התור אז כבר נגלגל להם עכשיו. ורק ראונד הבא נגלגל להם בתחילת תורם. כן, אז כל מי שהצליח לא חוטף חצי, הוא לא חוטף כלום. הוא לא חוטף כלום, שזה aberrated ושני mated. אני אבדה, אני אבדוק אם אני יכול לערוך את הדיטייל של הלחש. לא, לא מאפשר לי לערוך סייבינג טרו. לא, הוא לא מאפשר לי לשנות את זה לסייבינג טרו בשביל כלום. בסדר, כשהרוב נכשלים זה לא. סבבה. וסמן על כל מי שנכשל אקזוסטשן. שנייה. אני לא אגיד לך לסמן שכולם פולטים אור, כי זה... צריך שאחד יפלוט אור שאני אראה אותו. כולם פולטים אור. אתה פשוט צריך לעבור לאיפה ששיר ולעלות על המטאטא כדי להיות בגובה. אצ'יו! רגע, החזרת... למה בריידד ואימפוזינג העלית להם חיים? והם הצליחו גם? החזרתי שניים. אוקיי. כן, אני לא אתחיל עכשיו לחפש את כולם. רגע, היה שניים נוספים, סליחה, חמישה הצליחו, שישה הצליחו סך הכל, כולל יורגוף הצליחה. כן, כל מי שעשיתי את הכל, זה בסדר. והם צריכים לחוות אקזושן יחיד, נזכור להם שזה אחר כך. ושיר תרד את ה-10 פיט האלה למטה. רגע, טוב, אברוס, בוא. שור, אני שנייה. אני לא צריך אבל לעלות את ה-20 פיט, אני אמור לראות אותם גם... לא, יש את הערימה פה שהוא חוסמת. הבנתי. קליים, מיניץ, תן. תודה. הנה. עכשיו רגע, אני יודע איפה הוא צריך לגרום את הספיריט של הוופן שלו. מה כבר? באמת רגילה פשוט יכול לבוא, לקחת את המטאטה בישיר, לעוף 10 פיט, להזיז את הספירט שלו ולשלוח לאש. כולם צריכים לעלות 10 פיט לזה ולרדת חזרה. כן, שיר יורדת מחזיקה ככה את המטאטה לידה, שמי שרוצה יכול לעלות, לתקוף, לרדת. רק ש... בוא נראה, אין לי מושג איפה שיר בכלל. שיר נמצאת פה בתוך הפוג. בתוך הפוג? כן, בתוך הפוג לא קיים. טוב, קודם כל אני אתקרב אליה. אתה יכול לקחת את המטאטה, לעלות 10 פיט ולתקוף. שור, אני אקח את המטאטה. רק תרד חזרה שאחרים יכולו להשתמש בו. אני אעלה 10 פיט, אני רוצה לראות אותם קודם, לראות איפה הם. יש לך קסם התקפי להחסל אותם? מה המרחק שלהם כרגע מכאן? תמדוד. אני לא רואה אותם כרגע. תעשה קליק ימני, תסמן שאתה בגובה 10 פיט. אז כנראה שאתה לא רואה אותם. אני 10 פיט למעלה? אתה צריך לסמן שאתה בגובה 10 פיט. אם תעשה קליק ימני על הטוקן, תוכל לסמן גובה. אוקיי. קליק ימני... ואז יש לך מעל גלגל השיניים את המספר 0 עם חץ למעלה, זה הגובה שלך. אז אם תכתוב 10, הוא יחשב שאתה 10 פיט ותוכל לראות מעבר על המחסום. אהה. ורגע, אירן, האורה שם. היא עושה דים לייט או לא?
You're supposed to see, they are in light. לפחות היצור, כל אחד מהיצורים אמור, שנכשל אמור לפלוט 5 פיט של דים לייט. אה, 5, אוקיי. אז תן לי רגע, אני אעבור על מה אני יכול. אין סיבה לעשות לכולם, שתעשה קצת דים לייט באזור. מטטה יש עוד 50, בסך הכל זה 40. כן, כן, אתה מתקדר. לולו, אנחנו גם רוצים להשתמש, אל תיכנס לבפנים, אנחנו תוקפים ספציפית מפה, כי זה נוח. אני אסף לזרוק לך, תזיז את הספירות של וופן לזרוק לך. כן, כן, כן. טוב, בסדר, אז הוצאתי את הספירות של וופן, ומה שאני עוד אעשה... רגע. כן, אני יודע מאוד. מה זה לא נוח הדבר הזה שזה נעלם כל רגע? בואו רגע נמדוד. 90 פיט, מהקרובים לא נחמד, לא נחמד 90 פיט. רגע אחד ברשותכם, 90 פיט. שור, נו, אני לא רואה בזה כל כך הרבה צעם. אני פשוט הראה על זה. לא, יודע מה, אני לא אראה עליו. תגידו, אנחנו רוצים להתעקע כאן? אנחנו לא רוצים ללכת אליהם ו... לא, לא, אנחנו רוצים שהם ייכנו. אנחנו רוצים ליצור מספיק הרס עד שהם יחליטו להיכנע. עד שהם יחליטו שאנחנו, המעבר שלנו זה יקרה. אם יחיו או ימותו זה פחות מעניין. טוב, אוקיי, אז אני יורד בחזרת ה-10 פיט האלה. רשר גיידינג בולט נכשל. למה לא ירית על זאתי? על ירגוף. הירגוף, הבוסית. מה זה משנה, זה נכשל בכל מקרה. היא אחת ממנהיגות. טוב, לא משנה. עליתי, ירדתי 10-20. אוי, שאלה רגע. אם עליתי על המטטה של שיר, ואז עליתי 10 פיט וירדתי אותם, 20. האם המובמנט שנשאר לי, זה נשאר מהמובמנט שלי בתור הולך? אוקיי, כמה הלכת? הלכתי 10 ברגל. אז הלכת 10, עלית 10, ירדת 10, השתמשת ב-30 סך הכל. כן. אם אתה לא יכול ללכת יותר מ-30, בגלל זה אתה לא יכול ללכת עכשיו. המטטה יכול לזוז 50, אז אתה יכול לזוז עם המטטה. עוד 20, אם אתה רוצה. אז אתה יכול לדוגמה לזוז 20 לכיוון אברוס כדי שהוא ייקח את המטטה ממך. ואז אתה מתרחק מהאזור של הטארגט שלא לכתוב כולנו פיירבול. אני לא יכול, כבר עברת את התור, לא משנה. אז תזיז את עצמך. כבר עברתי את התור, לא משנה. תזכיר לי מה ה-DC של הקונסייב? 18. אמרנו בתור, אלא אם כן הוא נכנס עכשיו, אמרנו שראונד הבא. נכון. אז הוא כבר עשה את שלו, ואז הבחורצ'יק הזה... אנשים, עוד שלוש סיק אינגרידיאנס נשארנו. אוקיי. כמה אנחנו לא אוהבים את הבוסית? לא, ירגוף היא בסדר. הבוסית הבוסית שלהם? לא, היה אגרף במקרה הזה. לא, ירגוף היא בסדר, היא סבבה. אוקיי. רגע, למה הוא לא הטיל את הדיספל ברמה 3, אה? האם הוא מטה גיימינג? הוא מכיר את הלחש. אז הרמה הבסיסית שלו? כן. הבנתי. אברוס. אברוס, לא חושב על כדור אש, עשה טובה. אני... מה? אז לא קנה עם כדור אש, עשה טובה. שנייה רגע. אוקיי, אני הולך לפה. אני פה. אני אעלה... 10 ביט. בטוח שיש לי 60 פיט כי אני מרגיש שאני רואה פחות. נבדוק עם החץ. הנה אני רואה אותם, אוקיי. נהדר. אני
רואה אותם. אני לא זורק כדור אש, אבל קשיר, את יודעת מה אחד המשחקים האהובים עליי מהשאדו פל? שאדו בול. אוקיי, בוא נשחק. רואה את אברוס כזה בא, כדור קטן מופיע לו ביד והוא כזה פווי! אני רואה כמה מטרות יש שם. רגע, אתה מלחשב? בום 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 בום. מאוד מאוד אישי. אני לא יודע אפילו כמה נזק, וואו, עשיתי נזק נמוך. זה עדיין, אני רואה שעדיין יש הרבה טיפות דם. אנחנו עדיין מוכנים לדון בזה, שיר צועקת, אחרי שהיא רואה את כדור ה... ברגזול שהיא רואה את השאדו בולעה. אוקיי, עוד משהו? הכל פתוח לדיון. כן, אני יורד אסופית. והבא בטבע... איפה רוס תתרחק? תשאיר את המטטב ותתרחק. כן, ואני הולך עוד. אני תרחק עם המטטב וזרוק אותו אלינו. המטטב אני השארתי שם. זה תורי? לא. אם לא סיימת. תורי, כן. אוקיי, שום היה משהו מוזר. טוב, זהו. אוקיי, הוא... מישהו מת מהכדור אש הזה? כן, כמה? כמה מתו? Death dog failed. Yeah, some of them failed. כמה הצליחו? כמה הצליחו? לא, לא, לא שאלתי כמה הצליחו, כמה נכשלו, כמה הצליחו, אירן, זה לא הייתה שאלה. כשהוא מייטד ומייטד הצליחו עוד פעם. שניהם 18. איזה חמודים. זה לא מייטד, זה מאטד. לא, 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 זה מייטד. לא, לא, אנחנו קוראים את זה מייטד, זה יותר חמוד. בסדר. הם זוג אירן, and he won't take us from us. רגע, אני רואה שלא פגע, לא עשית בכלל נזק לפייר ג'יין. מה זה? Like he's a fire giant? תכתוב, fire giant חסנים לאש, זה מפתיע אף אחד. אבריל. רגנר, זה הפתיע אותך? אני חושב שזה לא הפתיע אף. טוב, יאללה, אני עולה על המטטה. עפה, כאילו, גם 10 מטר וגם עד החומה. אז כזה באלכסון. זאת אומרת, אני מזכירה לכולם שיש להם כדור אש. להם יש כדור אש? כן. כן, לי אין כדור אש. נכון, זה מפחיד. כן, אנחנו אבל כולנו מתקפצים, לפחות אבא בסלח. כאילו, אתה אני יודעת שיכול לשרוד, שיכול לשרוד בקלות. החומה איפה שמתם אותה? כי אני לא רואה בגלל הרבה. כאילו, מה, הרגע, זה אותו עכבר. בערך שם זה הכניסה, זה החומה נעלמה של אברוס. אין חומה לאברוס. אוקיי. Just move. אני רוצה לזרוק חנית על מישהו, אבל אני צריכה לראות. הם רחוקים. רחוקים עכשיו על חנית. אוקיי, עולה מסתכלת, מתחרטת, יורדת. אה לא, ג'רווין יכול להגיע אליהם, ג'רווין זה 120 פיט, ג'רווין זה לא חנית. אז הם לא רחוקים. הם איזה 90 פיט מאיתנו. סבבה, אז אני אזרוק על... את שמני מטרה, את לא סימן שאת גובה 10 פיט. רגע, כמה מטטות יש פה בפעולה? כמה מה? כמה מטטים יש פה בפעולה? שניים. אצל מי? עכשיו אחד מהם, אברוס הציר אצל שיר ורגנר שהם מוכנים לענות עליהם ולהשאיר מישהו למטה ואחד של אבריל. לאברוס יש מטטה ולאבריל יש מטטה. אוקיי. עושים מטטה קופץ, אנחנו עולים, יורדים, עוזבים אותו, מרחף. אוקיי, אבל פעם בסיבוב. מטטה מרחף כשעוזבים אותו, רן, באמת. אוקיי, העכבר שלי לא יכול... כי כל סיבוב זה קורה בבת אחת, אז אתם לא יכולים שאברוס ראשון משתמש בזה ואז הוא מעביר את זה לאבריל שמשתמש בזה ואז הוא מעביר את זה לרגנר שמשתמש בזה. לא, לאבריל יש משלה. כן. במקרה הגרוע השיר פשוט... תעוף לבד. במקרה הגרוע השיר מתקרבת ומתחילה לעלות על החומה וזוחלת מאחורי החומה, מרימה את הראש, יורה וזוחלת אחורה.
כאן אנחנו עושים טרנץ' וור. כן, זה פשוט טרנץ' וור. זה קורה. הדורות לעתיד ילמדו על המלחמה הזאת בתור דה טרנץ' וור. תקשיב, זה מלחמת התשה, הכי טוב לעשות אנלוגיות למלחמת העולם הראשונה. או למלחמת ההתשה. זה אמור להיות חיסרון אם זה מחוץ לדבר, אלא אם כן את עושה רקלס. מה שעושה רקלס. זה רקלס, אז אם לא שמעתי. על מי? על הדבסטייטור הזה שמסומן בתור מטרה. כן, הוא חטף את זה, הוא מרגיש לא טוב. יאללה, חסלי אותו. אבל חבל שהוא מרגיש. נופ, that's a נופ. מסה. טוב. אמרי לי, משליחת כידונים למרחק, מסה. כן, רצו לקבל אותי לאולימפיאדה, אבל אמרתי שאני עסוקה. איפה הבלנה? לא יכולה לרדת על רגנר, את נמצאת על רגנר. או, אוקיי. בדיוק איפה שהאכבר שלך. אז... עזובי, פשוט לאחור או משהו. סבבה. אז אני ארד לשם, and that's... אתם יודעים מה היה ממש יכול להיות שימושי לאבריל, המקל הזה שאתה זורק ופשוט מחשמל כל משפחה? כן, נכון, זה שעושה ליין. ערן, אני יכול לשאול אותך שאלה? כן. אתה יכול לעשות קרופ לחלק במפה שמראה את החלק שמוסתר פשוט על ידי פוג ולהדביק אותו שם? איפה מה? הפוג? כמו, כן, איפה שהפוג תעשה קרופ לקובץ של המפה לחלק שאמור להיות ותדביק אותו אולי? לא, זה לא יעבוד. לא יעבוד? הטמפלייט נמצא מעל. אוקיי. אז אתה יכול לעשות קרופ לך, פשוט יש לך את הקובץ, אתה יכול לעשות לו קרופ ולשלוח רק את החלק שחסר בצ'אט פה? כן, אני חושב שאני יכול. נפלא. זאת אומרת, אם משנה לכם משהו בדיוק מתחת לפוקלון? אני אוקיי, אני רוצה לדעת בדיוק איך בנוי, איך בנויה הגבעה הזו, איך היא נראית. אוקיי. היא מטרוורסבל, לא טרוורסבל. היא כרגע פשוט ערימה גדולה של חלקי מתכת. בגובה הסופית. אז אפשר לטפס עליה. זה מה שאני רואה. אוקיי. או. או, או, נפלא, הבנתי. תודה רבה. זה מאוד עוזר לדעתי. מוס. ירגוף, מלו, מייטד. אנדי פריבליץ' הו! זה... ראונד חדש? כן. אני ראשונה בראונד הזה. אבריל! אבריל ראשונה! אבריל לשיר האמת בטקו מוחלט. למה אתה כל כך מופתע שאבריל ראשונה? אבריל הטקסט. גם ירגוף, גם ירגוף, זה 3 טקו של 22.14. כזה נלחמות מ... כולנו גלגלנו SM TV. נייס. טוב, אז... ירגוף, אבריל ושיר. זה גרלטים. נייס. אני אוהב את המוזיקה. אני מאוד אוהב את האמפרר, אחלה של פסקול. רגע, למה לא הרגת את זה שפצעת מקודם? אני חצי רואה אותם גם ככה. טוב. מי כיוונת בדיוק? איפה זה נמצא? אתה לא רואה את פורגטבל? פה. רגע, כיוונת על גופה. כיוונת על גופה, אלה. אני לא מבדילה. כאילו, אני חצי רואה אותם גם ככה, אז אני לא... כן, זה גופה. לא, אז תסמני שם בגובה 10 פיט ואז תראי אותם לגמרי. איך אני מסמנת? שמת את אבריל על שיר? נראה ככה. אני למעלה. תסמני פה 10 אז, ותעשי אנטר, ועכשיו את רואה. עכשיו את יכולה לפגוע באחד שהוא לא גופה. אוקיי, מכיוון שיש פה די הרבה גופות והמשחק כבר מתחיל לקרטע, אז אני הולך להתחיל להסיר אותם. כן, הנה. אז הרן, היא סימנה מישהו אחר אם תוכל... אבל הרן, אנחנו עדיין רואים את הלוט. את מגגגת מחדש פשוט? כן.
I want my loot. Nice. Low health. It's a Bobby. ו... אני צריכה עכבר חדש למחשב. רוצה לרדת הסופית? מה? כן, אבל לא על שיהיה... תניח את עצמך. זה לא הניח? לא, צריך לחוץ, תחצי שוב עם העכבר. הנה. כאן את רוצה להיות? כן, סבבה. פשוט לא להיות על מישהו. נוביל אותך איזה סופית ל... אחד יחשוב שם. אוקיי. עכשיו שיר? נראה לי. כן, אוקיי. אז אני מניח שלטפס על זה זה יהיה half movement, נכון? על הגבעה. כן, לעבור דרך זה זה צריך להיות דיפיקולטי רייט. טוב, היא לא רוצה לעבור עד למעלה, אז הנה לפה 15. נשאר לה 15. האם זה מספיק כדי להציץ מעבר לגבעה? כן, אפשר פשוט לטפס על זה, ככה. להניח אותה שם אתה אומר, סבבה. אז זה היה כל המובמנט אם הבנתי נכון, כן? כן. Remove concentration please, כי הלחש בוטל. אני מניח שלא יש איזה שלושת רבי קאבר? יש לו חצי קאבר. יש לו חצי? אוקיי, אתה רוצה לטרגט אותו, אז אני אעשה ככה. זה? ככה. ככה. כן, לא, היא רוצה קודם כל לחסל אותו ואז לעשות לו טארגט, אבל כן. זאת אומרת, עדיין יש אפשרות להיכנע או לדון לדון בהפסקת המתקפה. יש עיר שולחת עליו אחד. אז את שמעת, את שמעת את הקול המוכר הזה של ירגוס שצועק, אתם יכולים להפסיק את ההתקפה וללכת מכאן. זה לא פועל, אנחנו צריכים לרדת, והיא פשוט שולחת עוד שניים על הבחור פה. אחלה של שריון יש לך, איפה קנית אותו? אתם הולכים למות, אתם יכולים ללכת. אחלה שריון יש לך, מי הנפח שלך? שיר קורא לו. גלת 10-14, זה לא כזה. זה בסדר. היא מנסה ליצור friendly situation בינה לבינה. אני רוצה לסמן את שיר בתור פרון. כן, צריך לשים את שיר בגובה, כי היא בגובה. נכון, צריך לשים בגובה, ורציתי להוסיף אפקט של פרון עכשיו, אחרי שהיא סיימה לראות. אוקיי. פרון. שיר לחלוטין הולכת על מלחמת העולם הראשונה. כן, היא הולכת full trench warfare. ונסיים את התור. הנה, תורה של ירגוס עכשיו. מה הכלים של ירגוס? אוקיי. לקנה, דגל לבן. חברים, אני שוקל את כניסה קרקעית. אנחנו רואים לדבר בספר. האם אנחנו לא רוצים לשקול אפשרות אווירית קודם? אני חושב שהמצב הכי טוב בדבר הזה זה לעשות תגובה פרופורציונלית. לפוצץ אותם. מה פרופורציונלית? אנחנו צריכים לשבור להם את המורל, כמו שאבריל אמרה, לפוצץ אותם. לפלס את הדרך או שהם ייתנו לנו לעבור. נכון, אנחנו לא יודעים מה הדרך שאנחנו הולכים ולכן ניכנס בכל הדלתות האפשריות עד שנמצא את הדלת הנכונה. אם נראה איזה אוצר בדרך, יכול להיות שזה ייכנס לנו לכיס, אני לא אומר שלא. דברים קורים. אני צריכה לקנות עוד נשק. בכל מקרה, אני רואה אותם אורחים מערבה לתוך מסדרון צדדי. אני חושב שכל ההובגולדים שלי עכשיו צריכים כלב תמיכה. בסדר, יש להם הרבה כלבי תמיכה. הם שני ראשים, תחשוב, יכולים ללקק אותם פעמיים בו זמנית. תגידו, אז יש... רגע. יש את המטאטה עכשיו או שאין את המטאטה יותר? המטאטה של מישהו אחד והוא יכול לעבור בין מישהו אחד למישהו אחר פעם אחת בסיבוב. אני יודע, בגלל זה שאלתי, האם מישהו משתמש? אברי להשתמשה בו בתחילת הראון. במטאטה שלה. המטאטה שלי עדיין יושב איפשהו לידך, אבל אני גם צריך אותו. אז אפשר להגדיר שאבריל מופפת וזהו כרגע? כן, אבריל ולאברוס יש מטאטה שני שנמצא אצל רגנר עכשיו. אני לא בטוח שזה אפקט הנכון. טוב, הכל טוב, פשוט רגנר יניח את המטאטה והוא יתקדם רק לית בינתיים. יש לך מטאטה שאתה יכול להשתמש, זה המטאטה של אברוס. כן, אבל הוא צריך את זה. טוב, אלך לכאן, ואיפה כל הספירט של וויפן שלי? הלך לאיבוד. אז זה הלך לאיבוד. הוא פה. סימנתי לך אותו בשביל. אוקיי, אני לא רואה אותו, אז אני לא יכול אפילו להזיז אותו כרגע מאיפה שאני. אתה
אתה אמור לראות אותו, אתה בזווית לראות אותו, לא? לא, יש משהו שמסתיר לי את הראייה כאן. אה, הגבעה ששיר עומדת עליה. הנה, אבריל פליינג. מישהו אחר גם? לא. אם רגר לא לקחתם את התה, אז כן. אני אתקדם עוד קצת בתור אקשן. באמת, בואו פשוט נסמן את זה ככה. מי שיש לו את התה, הוא פליינג. אוקיי. מי שרוצה להגיד משהו אחר על זה, ש... משתמש בתורו, לא יודע. רגע, מה קרה כאן עכשיו? הרגע הבנתי. שירי ממש ממש בדיחה של עולם פנטזיה במלחמת העולם הראשונה. היא מגן מצביעה על חרב, תוכבת על הרימה ויורה מהחרב. כן, יורה מהחרב. שנייה, משהו כאן לא מסתדר לי. מה לא מסתדר לך? אני לא מצליח לסמן... הספירט של וויפן שלי, למה הוא עליי? שמת אותו עליך, הוא היה פה. אני לא שמתי אותו עליי, מישהו גרר אותו עליי. לא, הוא היה פה, הוא היה פה. טוב, הוא היה כאן, אוקיי, ואני עכשיו רוצה להזיז אותו 20 פיט לכאן, יופי. אני מזכיר לך שחלק גם ברחו לכאן. לאן אנחנו... טוב, בסדר, אני כרגע... חלק לכאן וחלק לכאן, אז... הבנתי, טוב, אז כרגע פשוט רגנר יהיה כאן. וזה יהיה התור שלו. אני אעביר את התור. חברים, אל תשכחו. לא, אתה עם האקשן? האקשן היה עוד מובמנט, כי זה לא הספיק לי. הוא נמצא מעבר לרימות שמטפסים עליהם. אוקיי, בחור שכזה, נשאר פה, נשאר פה, נשאר פה. הוא זז. מישהו פה זז? ראוב רב ראוב. חברים, אנחנו רוצים להכריז על זה בתור מצור. אני לא מרגיש שהם כל כך... שאכפת להם נגיד, לא אכפת להם. אני מרגיש שכאילו, אם אנחנו צריכים להתחיל לפלס את עצמם, את הדרך עד שהם ירגישו שכאילו זה נכפת להם. אז אתה אומר ללכת מרדר סקוואד. יא! תראה, אנחנו צריכים לדאוג שתמיד היציאה פתוחה. המקרה הכי גרוע... פותחים את הבור, כולכם קופצים אליו, אני מרימה את הבור ועושה דיימנשן דור חוצה, אני אשמור לי לחשים בשביל זה. אוקיי. כאילו, אני יכולה להתקדם פה מהמיקום הנוכחי. 325 פיט במעלה המנהרה לקומה למעלה. אוקיי, אז הכל בסדר. מקס אוני ייפגש בפרפל וורם, הוא ידחשוך רק אותי כי אתם בבור. הכל טוב. מטל וורם. מטל פרפל וורם, כן. זה בסדר, אנחנו נשרוד. מה שאנחנו תמיד אומרים. יש אמרה, החיים והמוות ביד הלשון, ולכן בגלל שהם לא מסוגלים לדבר איתנו, הם מתים. הם מסוגלים, שלא רוצים. לא, הם לא מסוגלים לדבר איתנו בנושא הקנייה שלהם. סיבה לכך שהם לא מסוגלים זה כנראה עניין של מחסור במודיעין. הם גוף צבאי אחרי הכל. אוקיי, מה אברוס הזה? The Flying Avaros. אוקיי, אברוס יעלה 10 ביט. ועכשיו שיר משומרת על הספל סלוט שלה. אני לא רואה עוד כאלה, אני מניח שהם פשוט נעלמו. They performed a tactical reassignment. יש כאלה שברחו לכאן ויש כאלה שברחו לפה. שוב, שוב רגע. למה תראה לי אותם? שני קצוות החץ. יש חלק שברחו לשם, ראינו מקודם, ואלה שעכשיו ברחו לשם, בצד השני. יש שם מסדרונות. אנחנו נכנסים ימין או שמאל? בוא נתחיל מימין או משמאל. לא, רגנר התחיל לזוז שמאלה, אז נזוז שמאלה. אוקיי. נהיה יחד עם רגנר. אוקיי. לא נוטשים רגנר בקרב. זה דודג'קשן.
כן, צריך לבדוק עם החבר'ה על מתי הם רואים אתכם. טיפ, שיר רומז בתוך אור. אם הם רואים אותם. שיר שוכבת בתוך אור, אז כנראה רואים אותם. אברוס על מטטה כזה. אברוס כזה שוכב על המטטה, מוכן עם השרביץ. האמת, הוא לא וורקאסטר, הוא מוכן עם החרב. כן, יש לו מטה וחרב. לא, הוא אף, יש לו מטטה וחרב, או מטטה ומטה. מטה ומטה, כן. מטטה ומטה. מטטה ומטה. אדון החרוזים, אברוס. מטטטה. רק רגע. שאף אחד לא יגיד להם שאם מטילים פורבינרס הם יכולים למנוע מאיתנו מלברוח פה. שיר אומרת זה בטלפתיה. אוקיי. למה אתה מנסה לתת רעיונות לדי-אם? אני די בטוח שאם מישהו יכול להטיל פורבינרס זה רק התלמידה של... כן, זה כאילו רמה 7, 6? כן, זה רמה 7. סיריוס שיט. בסדר, אם אתם עם פורבידנס... האמת? ועדיין, למה? נראה לי פורס מונע רק טלפורטציה לתוך הלחש, לא מחוץ אלו. הוא עושה עוד כל מיני דברים מגניבים. כן, אבל אנחנו לא אאוטר פליינס, פלנרס. חוץ מרגנר, חוץ מרגע, חוץ מאברוס. מה עשיתי? אתה אאוטר פלנרס. מה עשיתי? הגעת ממקום אחר. מה לא עשית? למה אתה הגעת ממקום אחר? לא, שיר נולדה פה. הנה, הייתי בפלייל. כן, אבל אתה רוב חייך בילית שם, האם זה לא אומר שאתה היית שם? תקשיב, יש סיבה ששיר לא מדממת וישנה כמו גופה, כאילו. בדיוק, נו. יש השפעות לממד הצדלים. נכון, אז אני כבר טוען שאתה סוג של נייטיב. יש דבר כזה שנקרא נייטיב פלנר. האפשרי. זה טאג מגרסאות קודמות, אבל... זה כבר שאלה עקומית. כי... נתנים על שיר בנישמנט, האם היא נשארת? דבר ברור, היא לא תגיע לסלסטיה. זה לפחות בו. זה שסבא שלה שם לא אומר שהיא תגיע להר. לא, היא לא תגיע לשם. אוקיי. מייטד מתחילים ראשונים! וזה אומר שתור אבריל עכשיו? מה? אמרו את תור מייטד עכשיו. רגע, הוא מגלגל את כל האינישטיב? אוקיי. המייטד ראשונים, איזה חמודים. אוקיי, זה נמצא פה. סמי פרשס. הם... עושים את זה. ו... יהיה כאן. אני רואה מטרה. מימין. ועכשיו שיר. כן, מה שאת רואה שם זה בדיוק עכשיו נדחף כזה, מה שנראה כמו תותח גדול into view, ואת רואה שם, באמת את רואה את החוב גובלין בצד ככה מכוון אותו, מסדר אותו, כל מיני דברים כאלה. יאללה תחים, לטעות משמאל, אבריל, דיסטרוי! יש תותחים בדלתות משמאל? מימין, שני תותחים. אני רואה שלושה הוב גובלינים בצוות אחד, כנראה צוות שני גם. איזה מהשלושה נראה כאילו מכוון את התותח? זה נראה שעל כל תותח יש שניים או שלושה שפשוט עובדים עליו כרגע. כן, אבל שני רואה רק את השלושה האלה. מי נראה פה הכוון? מי מחזיק את הכוונות? אני מניח יש אחד שנוסע כדורים, אחד שדוחף דברים, ואחד שמכוון. את לא רואה כדורים. ו... כן. בינתיים פשוט מביאים אותו, מכניסים אותו into view ומסדרים אותו ומרכיבים אותו. אוקיי. זה יהיה 10 וזה יהיה 5. אוקיי. אז... Don't forget to eat your prone. כן, זה למה אני בודק את האלה.
כן, אני חושב, אני תוהה אם להתגלגל במורד הרמה הזה יהיה נחשב נורא חופשית. אתה תאפשר לי את זה? אני חושב שאולי... ואם תגיד לגלגל D6 נזק, אני אעשה את זה. כן, אני חושב שאולי לגלגל הזה נזק כי דברים נתקעים בכל מיני מקומות שהם לא אמורים, אבל... אוקיי, אבל אם התנועה חופשית זה תנועה חופשית. אבל כן, זה יהיה בלי אקסטר מובמנט. אוקיי, זה לפה להתגלגל למורד? כן. זה דרך קיר, אתה יכול על זאתי? רק עד לכאן? זה כמה, זה, לאיפה אני יכול להתגלגל? עד 15, אמרתי. אה, להתגלגל 15? כן, אמרתי, זה לא יהיה... זה, אם אתה רוצה שיהיה פרון, אז להתגלגל לא יהיה אקסטרה מובמנט. אבל אני כן אגלגל נזק על דברים שנתקעים. הרמה איפה היא נגמרת? זו השאלה. אני חושב ש... פה. אני להתגלגל עד למורד, אם זה לא עולה למובמנט. אז יהיה עד כאן. ואני מבקש שתגלגל שני קונסטיטושן סייבס. אוקיי, הבנתי. בדרך אגב, עכשיו אם רוצים לכוון את הטוקן שלכם, אז מחזיקים את R ובוחרים אותו, מחזיקים R ומצביעים לאן. אוקיי. עוד אחד. כן, זה שנייה. אוו, קול. אוקיי. אז 3 פירסינג דמג'. למה אני לוחץ על קונשנס? אל תהפוך אותי לאן, קונשנס. שלוש, אמרנו כמה פירסינג? 3. שלוש, אוקיי. אז אין ארמור פגטיס, ויש... אבל, כשאת מגיעה לשם, אז יש, את רואה שיש תותח אחד שכבר מישהו מעמד מאחוריו ומכוון, ו-you are a prime target. אז... בוא נקווה שזה attack roll. כן, זה attack roll. זה יהיה ביתרון. זה בחיסרון, אם אני לוחץ ככה, אז הוא גגיל בחיסרון? לא. זה גלגל 8 ו-13, זה אפילו לא מראה לנו את זה בתור עתק. אז את רואה כזה ג'ט של אש, סליחה, משהו גדול יוצא משם, ואת רואה שזה כמיד מתגלגל באוויר ועושה שביל של אש, אבל פוגע ברמה לידך ונכלה בפנים ו... הם לא יודעים לכוון. יופי, איזה מהתותחים ירה? זה? כן. יופי. שיר, אז תשתמש ב-15 פיט תנועה כדי לקום פרון. היא לא תשתמש ב-Away נגדם. Mage Armor לא אמור להיות בכלל, לא בכלל. Where is my big bad? אז כן, למה לא? אז... שיר, שירי ה-big bad. יכול להיות שאיך שהצלחתי למחוק את הבוס? יכול להיות? לא. כן? אולי? לא, כנראה שאין בוס, חברים. תזוז 10 לפה, כדי לראות יותר טוב. יש עוד פייר ג'יינט ומלא אויבים שם! אם היא זזה לשם, אז היא תחטוף עוד אחד. רגע, היה לך עוד תנועה? אמרת שזה לא עלה תנועה להתגלגל, אז 15 לקום ועוד... ללכת 10. יש לה 40 פיתנועות? לתור... לא, יש לה 5, יש לה 30. אמרת שזה לא היה לתנועה להתגלגל במובן לא, הגבעה. לא, זה לא יהיה אקסטרה מובמנט. כי כמו לנוע בזחילה. לא, זה הייתה פשוט קמה והולכת לשם, אז לא, היא לא יכולה להגיע לפה. אם הייתי מבין את זה, היא פשוט הייתה הולכת ולא מתגלגלת. חשבתי... לא, כי אם אתה רוצה לשמור על הפרון כדי לשמור על היתרון שלך נגד תקפות טווח, אז נגד שלהתגלגל במורד משהו, לא יהיה לך אקסטרה מובמנט, כי זה סוג של... זו לא הייתה הכוונה. ונופלים. זו לא הייתה הכוונה, אבל לא נורא. אז כן, זה לא, יש לה עוד 5 תנועה, אז היא לא תלך לשם, כן. אבל אני כן הבנתי אותך עכשיו. אז היא לא יודעת על האויבים שם, אז היא לא תשתמש בלחש היורים, כי היא לא יודעת את זה. אז הוא יקבל אנדרג' פלאס והיא תפגע בחבר שלו שלא יעשה לו נזק וטעות והוא יקבל אנדרג' פלאס והיא תפגע באדמה לידו והוא יקבל... נו אני יכול להפסיק לגלגל לך טבעי בבקשה? תפסיק להגיד שהוא יקבל אנדרג' פלאס כן, כאילו... אולי זה יעבוד והיא תלה 5 פיט לפה די שזה יהיה אם... אני לא עשיתי כלום. No, you did something! אני לא עשיתי כלום. It doesn't work!
אני לא שתקל. כמו שאני מבין, זה סך הכל אמור להיות 30. I did nothing. זה היה 10? לא. כן, זה היה 10, 20... זה בסדר, זה המזל שלי גם. פעם אילם חייב לגלגל לפחות 3, 4, 1 טבעי. לא. רצוף. איי, איי, איי. זה פשוט המזל שלו. כן, אני באמת חושב שאיפשהו פה נעלם לי וורלורד. יש לך ש... The mysterious warlord. אולי הוא הבין שהוא עומד להפסיד והוא נכנע וברח. אוקיי, אני אסמן על רגנר. רגנר, יש להם תותחים, הם רואים אותך. Half cover, אבל הם יראו עליך. רגע, מאיפה הם יורים? מלמעלה? מכאן. התותח, זה ששיר ניסתה לראות במי שמפעיל אותו. טוב, יאללה, יש לי half cover. יש half cover? 19? זה לא 24. אז עוד... half cover מוסיף 2? כמה half cover מוסיף 2? אז עוד גוש, עוד כתוב 22. לא, יש לו 20, זה 24 עכשיו, כמה שיש לו. אז למה זה לא יחשב? יש לו 22, בסיסי. כן, זה עכשיו 24, כללים, half cover. אוקיי, אז עוד כדור קטן של דולק עובר לידך, פוגע בקיר ונופל על הרצפה. לא הגדרת את זה בתור מתקפה? זה מתקפה? אנחנו פשוט רואים רק גלגול בלי שום טקסט, אתה יודע. כי זה לא אקטר, זה משהו מוגדר בצד. אוקיי. זה התור שלי. טוב, יורים עליי מצד ימין, אז כנראה אני צריך ללכת לצד ימין, נכון? שאלה, האם אני אלך לכאן? אם אני אלך לכאן, האם עדיין יהיה לי קאבר מהגבעה? שנייה. למה החברה אלה לא נמצאים גם? שנייה, אני מארגן משהו. אין בעיות. חבר'ה לא צריכים כבר להיות פה. איפה אתה רוצה לעמוד? כאן. אוקיי. הנה, כאן. אלא אם זה יביא לו אף קאבר. איזה יביא אף קאבר הדבר הזה? רק... אפילו כל קאבר? כי כאן אני לא רואה כלום, אני לא רואה שום אויב. זהו, שמשם לא, ממש לא. פה הביאו, אמור לראות אותם, לא? אלה, הבנתי. אוקיי, ואם אני אעמוד כאן, או כאן? כאן, אז אתה מוסתר מהם. כאן אני מה? מוסתר מהם. מוסתר, הם לא יכולים לראות אותי בכלל. נכון. מעולה, אז... זה 30 פיט ללכת לשם, לא? נכון. אז... כן, אז כבר עדיף לי להיות כאילו כאן, כאן זה קיר? איפה? יש יותר מדי סימנים. אני, אוקיי, בואו נחזור רגע אחורה לכאן. אם אני יכול, כאן. אתה עומד בכניסה למסדרון וכולם רואים אותך. רגע, אבל... לא, הבנתי, שתי דלתות. אוקיי, אז רגע, שנייה. כאן זה היה 25, נכון? כן. אוקיי. אז כן, אז אני יכול לעמוד כרגע איפה ששיר. כי מהצד השני, אין, אי אפשר. אז אני יכול לעמוד כאן ברמה העקרונית. כאן, לא כאן, כאן. אתה יודע שדלת מותר לך לסגור בתור פרי אקשן אם אתה רוצה פשוט לעמוד מאחורי דלת סגורה. כן, לא, הם יראו על הדלת הזאת כנראה פשוט. טוב, אז אני פשוט אזוז לכאן בתור שלי. זהו. אוקיי. ספיריט שלו נותן. כן, בגלל זה אמרתי רגע. אני אפילו לא יודע כמה עוד נשאר לו, אבל שור. למה אני לא מצליח לגמור אותו? זה דקה, לא? אנחנו כולנו מסכימים שאנחנו הולכים מתי שאנחנו רואים את הבוסית מגיעה, נכון? כן. התלמידים של אליסטר הם לא צחוקים ולכן אנחנו לא הולכים... למה אני לא מצליח לגמור את הנשק שלי? לא יודע. בוא נעשה. הוא יכול 20, כן, הוא יכול 20. אז נראה לי כאן. נראה לי הטלת אותו בתור 2 או 3, ועכשיו תור 9. יש מצב. הוא כנראה לא יגיע ליד בכל מקרה. כן, הוא כנראה לא יגיע אבל ליד. טוב. עדיין, פטיש מרחף לכיוונם זה לא...
זה לא נראה, זה לא... כן. זה לא כלום. יאללה. זה היה טוב. אוקיי. הוא... He's very resilient. יחכה. Need something horrible. שים על שיר 3 quarters cover. 3 quarters cover, רגע. שיר. לא, זה זוטן 3, זה תחת... תחת מה זה נמצא? אדר? תחת ה-convenient facts. שתחפש. או, מצאת תחת אדר, כן. 3 quarters. רגע, זה שינה? כן, זה שינה כמו שצריך. אוקיי. And fire. אוקיי. זה נפגוע ב-26. אז זה לא יהיה זה. הוא... יעמוד כאן. כאן. אני מניח ש... איזה כיוון הגיע החץ? מימין, מעבר לקיר. מעבר לקיר, אוקיי. אני צריך רגע להיות בטוח מה החבר'ה האלה עושים. כן. נראה לי הם מתעסקים עם הקבוצה הלא נכונה. אוקיי. כן, אבל הם קמפרים. הוא יעשה את זה. את שמעת נשמים דיבורים בגובלינית וקצת המולה מתחילה להתגבר. אני מזכיר שיש על טיר שיר טנקס. כן, יש על שיר טנקס. אז מה זה שיר שם? שיר מבינה כל דבר שהם אומרים. אז היא שמעת כזה נאום נלהב כזה של ליבוב הארוחות, ממש שלא... זה כזה, האם אנחנו גמדים? לא! האם אנחנו אלפים? לא! האם אנחנו הוב גובלינים? כן! זה... הם באמת צריכים להיות הוב גובלינים. זה מוזיקה מוזרה. כמו שהגן עדן של הגמדים הוא די טוב. כן, אבל אתה יודע, יש להם גאוות יחידה. כמו שאם אני מעדיף זה הגן עדן של ה... הפלינג, זה הכי נחמד. יאללה, אבריל! מלא מלא ירוק. זה... נשמע נדע. נורא נחמד. אוקיי. יאללה, עולה על המצטן. זה אקוסית עד לפה. תיזהרי, יש להם תותחים. יש לך עוד 10, ורק אל תשכחי. גם לאבריל. אני יודע. אבל שלהם הם אשכרה תותחים לטווח רחוק. היא לא מחזיקה ג'אבלין בהחלט. יפ, אבל אם אני רוצה לזרוק עליה עם ג'אבלין, אני לא אוכל לחזור. אוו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 ו
והוא יכול לעשות משהו מגניב נוסף. לוותר. לא, לעשות עלינו פוקלאוד. זה מה זה מגניב אם הוא יוותר? לעשות עלינו פיירבול. תהיה, מה זה לא צפוי? אה, קראפ, נו, פורט לבל סלוט. ראיתם, זה היה חשוב להוציא להם את הדיספנס. Let's go with the old tried and true. אומפ. לא, הוא פגע גם בספיריטואל וויפן! רגע, הוא פגע! רגע, אני אוריד מעצמי את הפרי קארטר קאבר לפני שאני מגלגל. כן, כדאי. וואו... לא בך, בגדול. אה, כישלון נוסף? למה אברוס הוריד לעצמו 17? רציתי לראות אם אני כל פעם מנסה לראות מה אתה זה וזה... לא חשוב. לזרוק את ההצלה כי... לראות את הגלגול, אז צריך לראות את הגלגול. לא, אני לא זורק בשבילכם. אנחנו זורקים בשבילנו. שור. אני צריך שכולכם תסיימו לעשות את זה לפני שאני אראה את התוצאות. כן, רגע, אז שנייה. לפני שאתה עושה את התוצאות, שיר תשתמש
זה, אז אני אוסיף לי רגע damage resistance לפייר במקום או שוב לזרוק את הלחש. אוקיי. רק כדי שזה יוריד לי חצי. טוב, אני נכשלתי אז אני אוריד חצי. אוסיף לי, יופי. לא, אל תוריד. לא? כן, אחרי שכולם מגלגלים, זה מאפשר לעשות הנזק, אז סיימנו כולם לגלגל, נכון? אבריל גלגלו? כן. רגע, לא גלגלת ביתרון. זה הצלחה, זה לא רלוונטי. אז שיר גלגלה? שיר גלגלה, כן. שיר גלגלה 7, אבריל גלגלה 13. למה אני לא רואה את זה? טוב, 13 זה מצליח, אז שיר חוטפת את המקסימום, זאת אומרת חצי. לחצת על חצי, אני אמרתי שהגדרתי לעצמי את הרזיסטנט. אוקיי. ואבריל חוטפת חצי. ורגע נורך, כמה גיגל? הוא ילגל אחד טבעי ויצא שתיים סופי, אבל הוא גם חוטף חצי. פור פלריק, פילש! פור פלריק יש להם רזיסטנט. וואי, אני מחכה לרגע שהוא יהיה רמה 17 והוא יהיה כזה אש. רגע, זה אומר שחטפתי אחד נזק יותר. אני מתקלח בלבה. לגמרי, אני מחכה את זה גם. יש את הפעמיים חצי חטפתי אחד יותר, אז אני מלא לעצמי אחד הייתי. אין סיבה להתקלח בלבה. אוקיי. לא, זה אחד פחות. אחד פחות זה 808. זה 16, לא 17. זה באמת רואה את כל החיידקים, אבל עדיין. אתה לא תרגיש את זה אחרי זה. אז 72. תרגיש. אברוס. זה בלבה. זה התקשב. הייתי אמור לחטוף אחד יותר. כאילו, ואז אתה תצא החוצה מהלבה, ואז כאילו אתה תהיה כזה קשה עם חתיכות. זה לא מאוד נוח. אתה תהיה דביק, אתה כזה. תהיה דביק, כן. כן, כן, אני רואה, רגע. אברוס, תחזיר להם פיירבול, הם שמו עכשיו אחד עלינו. היי, זה לא יפה, זה התרגיל שלי. רק תיזהר מהמתחים, אז אל תצא עד הסוף מולם. ערן, אז להוריד את החצי נזק, כי אמרת לחכות עם זה. לא, אני טיפלתי בזה. אוקיי. אוקיי, רגע. אני... רגע... הם בתוך החדר הזה? איפה? ימינה. פה כאילו? רגע. ימין. אתה רואה צד ימין שלנו? זה טיפשי. זה כבר... ימינה, מעבר לדלתות? שם. יש תותחים. אני לא רואה כלום מעבר לדלתות. כן, אתה צריך להתקרב ואז תראה. רק אל תצא עם כל הגוף החוצה שלא תופצץ. אני עדיין לא רואה כלום מחוץ לדלתות. כי אתה מתקדם בכם ישר! כנס לפה לפחות. תעמוד שם בפינה ותציץ מעבר לפנייה. כדי שיהיה לך עדיין חלקית קאבר. אתה רואה שם הובגובלין עומד ליד מה שנראה כמו צינור גדול על גלגלים, והוא כזה... אתה רואה שהוא פותח איזשהו מכסה למעלה של הצינור, שולף איזשהו מיכל שנראה כמו שיקוי, אבל ממש ממש גדול, מלא בנוזל ירוק מבעבע, ושכה מניח אותו בזהירות בפנים, וסוגר. שטר, אברוס, שטר, שטר. אין לי שטר. יש להכין מגילה של שטר, רק בשביל זה. רק בשביל הרגע הזה, כן. מגילת שטר בשביל הרגעים האלה. יפ. יש לנו בבורט הטייני. וברגע שאתה ניגש, אז ככה מצביע עליך, טארגט! לא יודע, אתה מנסה לעשות את זה כמה שיותר אחורה ובמרכז המסדרון. כן, אבל איפה שאתה יכול לראות. איפה שאתה יכול לראות. כן. אמר, תעשה חצי צעד כדי להביט. אברוס, שם אתה לא יכול לראות. שנייה, רגע. הרן, הוא יכול לעשות חצי צעד ולהביט? מעבר? כאילו, הוא כבר זז... איך שישאר לו קאבר? הוא כבר לא כבר זז מעבר לדעה שלו? כן, הוא עושה 35 פליט. יש לו 50, הוא... לא, יש לי 40. יש לי 50 קודם. יש לי 40 אם אני... זה, כאילו. אז אתה יכול לקחת צד פנימה, ולהסתכל, ולעשות מה שאתה רוצה, ולחזור. השאלה היא, האם זה אפשר להגיד, האם הוא יכול להישאר עם קאבר מזה, רק להוציא את הראש? לא. פאק איט, בסדר. עצור. נהדר. זה יכול לראות עליך? ומחתי. זה יכול לראות עליך. ומחתי. וזה. בשנייה, זה קצת חזק מדי המוזיקה. קבל שהוא משך חזק מדי את המיתר, אז הוא חספס, הוא ירה לו מעל לך. וזה. לעבור את השתי ה-AC הגבוה ביותר בקבוצה. וזה. והוא כבר עשה את שלו, אז הוא לא יכול. והוא כבר עשה את שלו, אז הוא לא יכול. אוקיי. רגע.
אז כזה, אתם רואים, זה כמו הפרק הזה של קאובוי ביבופ שספייק בא לראות מישהו ספציפית והוא לא חולכתי, יש לו רק כדור אחד, אז כזה רואים ככה חץ על הרצפה מעליו, אחד ככה חותך לו ככה את הלחי ממש בקטנה כזה, עושה לו סימן קטן של דם וכזה. איפה שמתי את הפיירבול? הפיירבול שלי נמצא, הוא כזה מאוד, אתם רואים אותו כזה שולף מהמוח שלו רעיונות? לא, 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 הנה. סליחה, יש לנו שיכול לעשות משהו. אוקיי. זה. לא, לא את זה. רוק. רוק. יש, רוק. We will rock you. וואו, הם הידרדרו לאבנים אנשים. אלון, מה זה הגלגולים האלה? מה זה הגלגולי נזק האלה? אני לא יודע! Well, it seemed like pretty much everyone exploded. אבל עוד כזה פום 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 כזה, ואז תורם אותו כזה בננשננטיות. גם לנו יש כדור אש! אני זוכר שקיירו היה עושה כדור אש. כן, כל שיחות העידוד שלכם לא עוזרות! אוקיי, רגע, מה? תורי! הם עשו שיחות עידוד, האירוב קבלים, כן, זה טיינטור. אוקיי, ויש לי עוד 10 פיט ללכת, אז... I will... go here. עשיתי כאילו פיירבול רמה 4 והם פשוט... עשית פליינג 3 היה פעמים. היה רמה 4 עם הגלגול הזה? 4 פעמים. כן, רמה 4 וזה 27, פאק. אברוס זה פליינג אלוט. כן, הוא ממש אף על עצמו. אני חושב שיש בעיה עם האקטיב קונדישנס. אתה אף על עצמך יותר מדי, אברוס. תקל בצ'אט. כן, כי זה כל פעם העביר את התור חזרה לאברוס כשסרתי אנשים. אוקיי, אני מניח שהרבה מתו, מקווה לפחות. שוב, זה לא עשה שום נזק לפייר ג'יינט. יופ. אני רוצה לטעון שזה גם היה מפוצץ אולי תוצאות אחים. אוהב לך את מה שהיה בהם אם היה בהם תחמושת. לסגור את הדלת? Not enough. Sure. כן, סגור. סגור את הדלת בסוף תורך. אברוס סוגר את הדלת שהוא עף החוצה. I did my job. It's time for a break. רגע, תורמי עכשיו? מקנולג'. רוב גובלין. מקנולג'. העברת תור? כן, אני לא רואה את שעברת תור. כן, הוא הביא עוד. כן. מלוב. אוקיי, אני לא רואה את הסמן. אולי הוא נמצא במקום שאתה לא יודע. מלוב, הוב גובלין. קונדמד? הוא יישאר איפה שהוא נמצא. לא, הוא יעבור לפה. זה... תבטל את ההאף קאבר שלו כבר. ו... עכשיו אני רואה את הסמן. אני חושב. זה סמן... בשבילי... ירגוב, גלגלה אחת טיפי באינישטיב, כי יש לו 3.14. חבר'ה, אני ממש חושב שזה לא היום שלי. גם שלי לא, ראית איך פספסתי את כל המתקפות מקודם? כן, כאילו, אני מרגיש שהקסם שלי פשוט לא טוב כמו שהוא יכל להיות. הקסמים לא יציבים בזמן האחרון, זה בעייתי. נראה שהקסם שלך פג. לחכות כמה דקות לגלגול אינישטיב. נקסט ראונד. כן. לא, העברתי תור. אנחנו חכים שזה יגלגל את האינישטיב, או שזה לא מגלגל. הוא אמור. כאילו, אני רואה בולט אותם אינישטיב שהיו מקודם. אני לא רואה גלגול אינישטיב בצ'אט. אולי זה גלגולים שרק חכמים רואים אותם. זה בדיוק אותם תוצאות שהיו מקודם. לא נורא. יש unknown combatman שנראה שהוא מת. בתור מקום שלישי, בתור. אולי תרצה להביא, לא זה הוציא אותו. אוקיי, אז בואו נתחיל... איך אני יכול להעביר את התור אליו? re-roll everyone. עכשיו זה גלגל מחדש, רק לא נראה לי שזה, לא נראה שזה גלגל לכולם, אבל לא נורא. אני חושב שזה גלגל לי אפילו. לא. כנל.
אנחנו נעשה רגע הפסקה קצרה בזמן שאברוס ייקח את השיחה שלו אם הוא יכול ונעשה רגע שירותים ואני אעשה לתקן את זה. אנחנו נתקלים בקשיים טכניים. אברוס, ננסה לבצע את השיחה עכשיו. אוקיי, עדיין בהפסקה, אבל אני שומע את כולם. כל מי שלא במיוט לפחות. לא. השרת עולה לו לאיתו. עולה עולה. נשאיר ביחד. זה קצת מצחיק שמילא יש עוד שני אקטורס שקיבלו את אותו פריפיקס, זה שני אקטורס מאותו סוג שקיבלו את אותו פריפיקס. אתה מדבר על המייטד? כן, מייטד. מייטד. אוקיי, אני פשוט אתחל את הקרב מההתחלה. בלי הקיר של רבן אז הם בפנים אבל הספשייל וויפן חשוב הוא זה שלמעשה קובע את כל הקרב והם בפנים ונראה לי זה כל מי שצריך אז רול מי NPCs רול מי NPCs רול ועכשיו אתם צריכים שחר, אתה יכול? מה אני יכול? הניס תמשכה. בואו נראה. לגלגל אינישטיב? כן. אוקיי. הנה, לחצתי. לא חושב שזה עושה משהו. כן. טוב, אני אלך רגע לבר של אינישטיב, אני אחץ עליו שם. גם לא עושה כלום. רגע, אני לא רואה אחד מחובר. אז אולי אני צריך לרענן, יכול להיות ש... כן. אוקיי, אז אני אנסה ל... Everyone refresh. פוג אוף וור זה מעצבן אותי. פוג קלאוד. כן, זה מוזר שלא צריך למחוק אותו. כאילו, מה, אתה לא רואה איפה הוא נמצא? אני רואה אותו, אבל כשאני מעביר חוטר לכל שכבה אחרת, אז הוא
לשנייה מהבהב של היי אני נמצא פה, ממש לשבריר שנייה, וחוזר. אני לא יכול לבחור אותו, הוא לא טמפלייט, הוא לא טייל, אני לא מבין מה הולך איתו. זה ממש מוזר, לא ביקשת עזרה מהתמיכה הטכנית שלהם? זה כנראה לא משהו ש... זה כנראה פשוט איזשהו בג בזה. שתבין, לי יש 95 active modules. עכשיו, הרבה מהם עושים את הדבר שלהם רק כשאתה מבקש, דברים כמו Adventure Importer, שרק הוא שם בשביל להכניס דברים ששמרת, אבל יש בהחלט הרבה מהם שפועלים כל הזמן. הבנתי אותך. תחשוב על כמה אינטרסיות אפשר בין 95 מערכות שונות. Fair enough. ועדיין, אתה יודע, זה מערכת שאתה משלם עליה, זה הגיוני שתהיה לו תמיכה טכנית, אבל שכשאתה אומר להם, היי, יש לי בעיה עם איזה משהו שהם יוכלו ישר לבוא ולטפל בזה. זהו, שאני שילמתי להם one time על הזכות להשתמש בתוכנה. אני אפילו לא חבר בפטריון. הבנתי. עדיין? עכשיו משום מה, אני לא רואה פה ברשימה שלי את קומה 17. למה אין לי את קומה 17? הנה. ייי! It's working. אלון, דיברת? נהנית? לא? הוא עדיין מדבר? לא, אתה עדיין... אז... לא יודע... עכשיו תעשי את ההפסקה כדי שתדבר עם מה שאתה צריך. לא, זה נדחה למחר בסוף. לא בסדר. אתה מאוכזב? לא, קורה. מה לעשות? מה, ספר לנו הכל, אם רצית לדבר ולמה. כן, יש עוד קצת זמן. שיחה פרטית, סורי. אוקיי. הכל בסדר, אנחנו כמו משפחה כאן, מה זה? כמו דודנים מרוחקים שמדברים איתו פעם בשעה, פעם בשנה. איזה, אתה יודע כמה שנים... לא, זה כאילו... זה כולל הרבה דברים שכאילו אני לא יכול לדבר עליהם כי זה לא משהו שלי. לגיטימי. לא, זה לא לגיטימי, אין סודות בחברה איראן. זה לגיטימי! הכל בסדר, אלון, אנחנו נזכור את זה לנצח שאתה מסתיר מאיתנו מידע. אחלה. אני אקח לך. לא יאמן, תראה מה זה. גועל נפש. ממש. אני התייחסתי אליך כמו בן של מעולם לא היה לי. ואף פעם לא רציתי, כן. כן, אתה על אורי, אז כזה, אתה יודע. תגלגל אינישטיב חדש. אוקיי. אריק, תעשה קודם כל רפרש לדף. כן, זה לא עובד לי, אז זה הגיוני. זה מסביר דברים. כן. אלון, הצלחת לעשות את השיחה עכשיו? או שזה בלתי אפשרי? לא, בסוף נדחה למחר. נדחה למחר. נדחה. כן, הכל בסדר. זה מקל על העניין. כן, זה מאוד מקל על העניין, אין ספק. למה לא גרגלת כבר לנו, אינישטיב, ערן? אתה רוצה שאני אעשה את זה? אתה בדרך כלל מגיעת לנו אינישטיב. שוב. כאילו בדרך כלל זה כבר אוטומטי אז. טוב. כן. אני רואה שאלה גלגלה פי שתיים ממני. ודרך אגב, ערן, אני רואה שלא שיתפת את המקרואים פה? לא שיתפתי את המקרואים. כן, כי ניסיתי לחפש את ה-remove target macro בשביל לשים אצלי, והוא לא נמצא בדברים שיש לי גישה. איפה הוא אמור להיות? אני לא יודע, זה אמור להיות איפה בלייבררי כאן הגדול שיש לך. פעם... remove target? אחת הגרסאות... כן, אמרת שיש לך מקרו לזה פעם הקודמת. לא, פשוט משתמשים ב-target tool, מכוונים על הרקע. אז אתה לא... אז ויתרת להשתמש במקרו הזה. דיברנו על זה בעבר. על מקרו למה? לאינישטיב? לא, לביטול מטרות. אני יכול למצוא אחד ופשוט לעשות העתק הדבק, זה לא כזה דרך. כן. הייתי בטוח שהיה לך פה אחד, כי דיברנו על זה בעבר. אני לא זוכר דבר כזה? הוא מכחיש את העניין.
אחד, אני רוצה לומר לכם שהביסקוויטים של רמי לוי, סבבה. וחצי מחיר משל פטיבר. אוקיי, טוב לדעת. אם אתם רוצים ביסקוויטים. אברוס. אה, it's me! It's a you! אברוס! It's a you! יש אברוס, אם לא כולם מתים. שנייה, אריה. אברוס, אני פותח את הדף דמות גם, רגע. מה? מי צריך דף דמות? אני רואה שאתה פי דמות. I don't like this. אוקיי, נפתח את הדלת. I don't like this one bit. ואני אסתכל. I don't like it one bite. ונושך את מישהו. כן, אתה רואה את הרוב גובלינים שנשארו, ואחד ענק מבקש. יש לי קסם שהוא לא פאקינג פייר. כן, זה הבעיה עם דברים שהם חסינים לאש. Very your tools. היי, כרגע בפיירבול אחד ניטרלת את הפיירינג ליין. אבל תחשוב על זה כמה הרבה יותר טוב היה יכול להיות שאטר. הוא היום מפוצץ להם את כל הקניסטרס. יפ, לא בכך. קאנונס. לא, את הדלק, לא את התותחים. הוא אומר שזה מחלים עם נוזל ירקרק. כנראה הם מנפצים את זה בפנים ואז זה בום. נהיה, אני מסתכל מה... פאק, אין לי משהו ש... קון אוף קולד, הכנת? לא. For at least reason, לא. יש לך קומנד? תגיד לענק בו ואברית תחתוך אותו לחתיכות קטנות? אבל גם לא. אז יש לי מס סג'סטשן. תעשה לא פיירבולט על הענק? קאנטריפ? כן, אני אעשה קאנטריפ. או שתנסה למצוא את זה שצעק פקודות מקודם, ופשוט תתחיל לתקוף אותו ספציפית. יש פה קפטן. יופי! אוקיי. פיירבול הקפטן, או שאנחנו... שתעשה סוג'סטן לקפטן, תגיד להם לכלה. אני רואה קפטן אחד. ואתה לא רואה אף אחד אחר. לא, יש עוד הופ גובלין אחד. לא, יש עוד כמה. יובי, אתה רואה קבוצה. אני רואה שלוש, כולל הפייר ג'יינט, אז זה לא כזה קבוצה. זה לא. יש לך סוג'סטיין רגיל? לא. היית יכול לומר, בוא ותילחם, בוא ונסה לתקור אותנו עם החרב. או לקפטן. זה נראה למשוך את הקפטן אלינו ולשוט לרסדק אותו. או פשוט להגיד לקפטן, תגיד לכולם להיכנע. לא, זה לא סביר. תעלה הודעה לדיון בנושא... מה לא סביר? זה מאוד סביר, תראה כמה... לא, אם כבר אתה אומר לו, הפסקת אש לצורך דיון בקנייה. זה D8? אופס. זה טול? אכילה, מלמלם. Why would you kill him twice, double the dead as before? יבל, I am! רגע, למה זה פוסט 24? קריט פייל, זה עשה קריטי על פייל מישהו מהרן. לא משנה, it was already dead. אוקיי, הרגתי את הקפטן! אוקיי, אז... עכשיו בינוי הרגע. שתי חבר'ה והנקש, אבריל, go to town. למה אתה רוצה שהיא תלך לעיר? אנחנו צריכים להישאר כאן וללחם בהם. זה מושג מהשאדופל של... Nothing goes over my head, my reflexes are too fast. לגמרי. טוב תותן הכוונה ליהנות, כי בדרך כלל בעיירה יש כל מיני מקומות מגניבים שהם מוכרים שם ממתקים ומאפים טעימים. אני אניח שסיימת. אני רוצה ליהנות. אבריל זה ענק אש, אני מזכירים לך שחרב אש לא עוזרת נגדם. היא מחזירה את החרב, טוב, נכון. עוד יש לי. אגרופים. אבל החרב יותר טובה מכשום חרב. רק את החרב, בלי אש, תקרי אותה עם החרב. כן. וכיבית אותה גם ככה מישהו. היא מתלהבת מזה כמו מחרב אש רגילה. היא הרבה יותר רפה כשהיא בוערת.
יש סיבה שעדיין יש לנו מטרה מאיראן על שלושה מאיתנו? בוא נדגים לך למה. עוד פיירבול, אברוס, למה אתה לא נשאר רחוק? הנכון, אוקיי, הוא לא סגר דלת, זה רק מה שרציתי לוודא. הצטנן המסכן וקיבל נזלת? כן, אברוס, למה אתה לא נשאר רחוק? בום. האם עבר ראונד מהפעם האחרונה שהם עשו עלינו פיירבול? כן. והאם היה תורה של שיר מאז הפעם האחרונה שעשו עלינו פיירבול? לא. לא, אז עדיין יש רזיסטנט לאש, יש, לא צריך להשתמש בלחש. אמרנו שכל מה ש... שבגלל שאנחנו מערבבים אינישיטיב כל הזמן, אז כל מה ש... בתחילת ראונד זה דופק מלא דברים. אם זה עד התור שלי. כי זה אומר שאם אני אחרון באינישיטיב ואני מטיל לדוגמה שילד... אוקיי, אז לדברים כאלו, לדברים כאלו שהם אמורים לפעול... רגע, אבזורב אלמנטס? זה התורי. אוקיי, בסדר, אני מקבל. תודה. למה אתה מרביס לי לקפטן? שכחת להוריד את המטרה. אתה שכחת להוריד את המטרה. זה היה אלון, לא אני. אני צריך להטיל לי דק סייב, ו... שנייה. אלא, תזכרי להטיל ביתרון! יתרון, את ברברית, את רואה משהו מתפוצץ, את מגיבה טוב יותר. שום דבר לא מפתיע אותי, אני רואה הכל. אצלי יתרון! טוב, זה עבר, ואת לא עשית יתרון. אבל נזק! אז עם רזיסטנס, 27 זה 26, 13, 2... אוקיי, אז מי נכשל? זה 6! לא שיר ולא אבריל. שיר אמורה לחטוף רבע. אז רגנר ואברוס נכשלו? יש נזק. רגנר נכשל? אתם רואים את מסוגלים, אתם מסוגלים להצביע לנזק שיש בצ'אט ולבחור אם אתם לוקחים הכל או חצי או... יש פה רבע? לא. לא. אז אני צריך להוריד... אבל אם תפיל פייר רזיסטנט, רק חצי זה עבוד, זהו. רזיסטנט הוא יודע, לוחצים חצי או מלא רק אם יצטרכת או נכשלת, רזיסטנט הוא יודע. כן. אוקיי, אז אני שנייה אוסיף לי פייר, אפדייט. שיר, פיירבול, חצי, שש, יופי. יאללה, אלה, תעשי לעצמי חצי. רגע, לפני שאני אביא את התור שלו. תניחי על הנזק של הפיירבול, שזה למעלה 27 את העכבר, ואז יש את הסימון של חצי, באדום. לא, זה פי שתיים. זה חצי, כן. סבבי. נפ, נפ, ואז אתם שומעים במסדרון בקומן, רגע, הוא יודע את זה, והוא יודע את זה. אתם שומעים בקומן, ריטריט, ריגרופ, ואז הגניחה גדולה ובאס של כנראה הענק. אנחנו מעבר לדלת אמרת? כאילו מפה? כן. אהה. יש להם ברייקר ויש להם בילדר. מי יהיה השלישי? האם זה יהיה... The steward? I think you already killed him. The blueprinter. לא, יש את יארד the builder, יורגף the breaker. אמור להיות עוד מישהו שמתחיל ב-Y השם שלו, והשם שלו יהיה the planner. צירוף מקרים בלבד. חבל, חבל. אני די בטוח שמי שהרגנו היה סתם קפטן, הוא לא היה בדרגה שלהם, נו באמת, להם יש שם. הרגתי סתם קפטן. סתם קוראים לו זלות ויש קפטן בסוף. הוא... איזה פוזר. הוא היה חלש מדי כדי להיות מישהו חזק באמת. אולי הוא בן של קפטן אחר. אולי הצבא שלהם עובד על ידי נפוטיזם. לא באמת לפי הכישורים שלהם. היי אברי, לחבר שלך הגיע. חבר שלי? כן. אני לא יודעת איך אתה רואה אותו, אני לא רואה אותו בו. הוא מאוד פופולרי. פופולר. החבר שלך הגיע. גם אני מאוד פופולרי, יש לנו הרבה במשותף. פופולר. רגע. תסתכל על זה, הוא קורא מספיק לספירט של ופן, איזה יופי. אוקיי, אז קודם כל, אני אקביא את הספירט של ופן שלי, and I will walk him. Thwack. וואק, וואקדי וואק. אז
עיקרון אתה יכול לשים את הספיריט של הוויפן גם בתוכו, כי הוא לא לוקח ספייס. נכון. יש איזשהו משהו של סוואק? סאונד אפקט? זה אין סאונד אפקט של וואק. אה, שיט, לא סימנתי אותו, אז תוריד לו 8, אם 23 פוגע. רגע... אני זוכר שיש להם הרבה AC, אבל אני חושב שזה פחות מ-23. לא, הדברים האלו בדרך כלל בגז אוף היט פוינטס. אבל האמת לגרסה של הפייר ג'יינט דרדנוטס יש מלא AC. זה הזה עם שני שילדים. כן. אני אוהב להשתמש בו. טוב, אין לי כרגע סוואק לשים לך ל... רגע, שחר. כן, כן, כן. הם לבושים שריון, אבל 23 עובר. שחר, גלגלת D8. מה? אה, דאם, רגע, אני צריך לגלגל את זה, אז שנייה, אני אגלגל אותו שוב. בוא נגלגל אותו שוב. החזרת לו 23 HP? הוא עדיין חטף 8 מה... אוקיי, תחזיר לו את זה, אני מגלגל עכשיו שוב. ספיריט של וופן. הרן, נחזיר לו יותר מדי. שיפט, שיפט עובד? לא, את זה עשית, למה עשית את זה קודם? אתה טול דה דד שוב. אה, דאם, נכון, אתה צודק. טול דה דד, תחזיר לו את זה. טול דה דד, מן, קאמון. קאמן! טוב, עכשיו הוא הצליח. עכשיו הוא הצליח. טוב, נו. לא נורא. לא נורא. יאללה. פרינט. מה זה האפקט הזה? יש לו אפקט של ספיריטואל וופן? בהל? אוקיי, כן, אבריל. וואו, כל כך כזה... כשהוא משתמש בהטלה שלך של ספיריטואל וופן, הוא מביא לו את האפקט שמאפשר לשלוט בטוקן של הספיריטואל וופן. כי הוא שכח שיש לו בתוך תחת... נראה לי, הוא שכח שתחת אקשן יש לו את האפשרות ללחוץ על ספיריטואל וויפן. שחר כנראה. I don't get it. מה? לא משנה. לא, תגיד מה שאמרת, אני פצפת מה שאמרת. יש לך, ערן יצר לך נשק בתוך דף הדמות של ספיריטואל וויפן, שאתה יכול להשתמש בו. אני משתמש במקרו פשוט. כן. לא משנה. לא, אני יצרתי את זה לספיריט גרדיאן, לא לספיריטואל וויפן. ספיריטואל וויפן עובד כמו שצריך. הבנתי, יאללה. אוקיי. דרך אגב, כשאני מחווה אותו מחדש, אתם רואים אותו מסתובב או רק כשאני עוזב? תסובב אותו רגע. רק כשאתה עוזב אני חושב. אנחנו רואים אותו כאילו מסתובב, עזבת באיזשהו שלב? כן, אני מחווה אותו למקומות אחרים. לא, לא, תסובב בלי לעזוב. שתסובב אותו בלי שנעזוב. אוקיי. לא, רק כשאתה עוזב. לא רק כשאתה עוזב. אבל. כן, מה העברי רוצה לעשות? I am raging. The rage of the queen. למה לא? לא, זה אמור להיות מסומן. למה הוצאת את הסימון? רגע. Resource? כן, כן. Usability. זה אמור להשתמש ב-resource וב... זה אמור לעשות את זה. כן, כן. אוקיי. Use. The rage of the queen? זהו, אני אשתה תאר לעצמי, אחר כך את אבריל יושבת בחדר מלכות שלה ומישהו ככה מגיע להתגיד אותך, את סתם אישה קטנה ולא חשובה להביא כזה לעוזר שלה בצד, hold my crown, you won't like me when I'm angry. לא, זה אבריל, זורקת עליו את הקרון, על מה אתה מדבר? אתה חושב שזה חרב? נקרפניות. יאללה, סלאשים טו ביטס. ופה גם ברקלס. רקלס נגד ענק. זה לא היה רקלס. זה לא היה רקלס. על מה אני מוכן? על הטאק שוב. תעשי כרגע עוד הטאק. כן. אני כל הזמן זה לוחסת על שיטה. ועכשיו תעשי זים אלט. אין סיבה לשיפט, כי הוא פייר ג'יינט, תפסין לפייר דמג'. זה היה גלגול דמג' הכי גרוע שהיה יכול להיות. איזה מהם זה הנזק? איזה מהם זה ה... זה המת... רגע, למה זה פלוס... זה פלוס 18, אוקיי. איזה מהם זה אמור להיות הנזק? איזה אמור להיות המתקפה? השמאלי זה ההתקפה. לא, זו הייתה בדיחה, ערן, זו הייתה בדיחה. למה אתה מבלבל? לא בניגדת. למה אתה מבלבל? גלגלת אחד ואחד בנזק. בקוביות של השתי די שש. אבל גלגלתי 20 וזה, זה שוב. כן, זה הנזק הכי נמוך שהיית מסוגלת לעשות. כי הוא חסין לאש, אם הוא לא היה חסין לאש זה היה יותר. כן. אוקיי, דן. 28 הכי נמוך זה הרבה. טוב, אני אשאר שם. He's barbary. אוקיי. לא, 28... אופס. לא, תחזיר אחד, זה היה תורי, לא תור של הברונס. אגב, אבריל, אני מזכיר לך שאת יכולה להגן עלינו עכשיו.
כן, כן, היא יכולה להגן עלינו עכשיו, זה למשיר, זזה 10 פה. אל תשכחו את הרייג' פיצ'רס שלך. היא זזה לפה כדי שהיא תהיה, כדי שהוא ידחף לשם. איך אגב, היא תקפה אותו ראשון, נכון? כן, זהו, אז יש... נכון? היא תקפה אותו ראשון, אז יש לו חסרונות לתקוף כל אחד אחר חוץ ממנה. ערן, האם אני צריך לזוז לפה כדי שאני ידחף בדיוק לשם? אנחנו מדברים פה על ה... ספיריט, משהו, אז יש ה... שתוקפים אותנו בחיסרון ואנחנו מקבלים רזיסטנס. זה זה? אני חושב שזה זה, אבל לא שלחת את זה בלי טקסט. שלחתי זה עם טקסט. אוי, זה כזה מושלם נגד בוסים? כן, אני קורא לזה... אני קורא לזה... אג'טייטד, אני חושב. אבל אברי לא צריכה להיות 5 פיט נם אחרי שתוקפת אותם, נכון? לא נראה לי. יופי. אז השאלה שלי אליך, ערן, האם איפה ששיר זה מספיק כדי שהענק ידחף לשם? או שהיא צריכה לזוז עוד 5 פיט למעלה? אני אשאל אותך. לא, זה עבוד. אוקיי, סבבה. אז במיקום הזה, שיר הולכת לשם ועושה לו... זה ככה. זה יזיז אותו ככה. זה מספיק טוב, רק כדי שהוא ייכנס לתוך המסדרון. גם כאן, אני מאוד קונסיסטנט בגלגולי המתקפה שלי. כן, ופה הוא נתקע בתותחים. אוקיי, ושיר אומרת, אוקיי, לא לעמוד לידי, וישאר לה 15 לפה, היא תסגור את הדלת הזו, ותצעד לפה. הנפתי עצמי בתוך הדלת, רגע. הכוונה הייתה לסגור את הדלת ולעמוד פה. היא עושה כזה קרק לצבר שלה? קם עצמי. עכשיו יש לה רזיסטנס, כי שיר תקפה, כי אבריל תקפה אותו. אוקיי. רגע, זה לא נותן רזיסטנס, זה נותן חיסרון. היא מפס... אם הוא תוקף... או, אוקיי, אוקיי, כן. הרזיסטנס וחיסרון. אז, כאילו, היא עושה לו קם את לי. זה כאילו, מאוד... you have to fucking deal with that. כן, זה למה העניין הוא שרגנר ושיר הם הפרונטליין, ואבריל שתוקפת מאחוריהם. זה למה זה הרעיון. זה רעיון נחמד, אבל כאילו אני צריכה להיות צמודה אליו בשביל לתקוף אותו, ואם אני מתרחקת... כן, ואתה צריכה להתרחק. האמת, מישהו ידחוף את אבריל צעד אחורה כדי שהוא לא יזרוק עליה אבנים, שיר אומרת בטלפתיה. יהיה תורים, מישהו? קודם שיר. קודם שיר! שיר. מה זה? מה זה מה? זה אויב, זה לטעה, אני לא רואה כל כך טוב את הטוקן. זה סופרמן. איפה אתה מצפיע? עמוק יותר בתוך המסדרון. אני אעשה חץ, תהיה לך נוח? זה, 110 פיט משיר. זה מה שאתם רואים? הוא נראה כמו לוחם פשוט? לא. כאילו, יש לו יותר ציוד מהפלאפ? כן, יש לו שריון מרשים יותר. אין לו טאג, אני חייל פשוט. אני רואה עוד מישהו מאחור, אני הולכת להפציץ אותו. ושיר צועקת לכיוון. אז יש לו half cover מזה. כן, סבבה. ושיר צועקת את זה בקול כדי שהוא ישמע, כי יש עליה טונקס, הוא יבין. והיא צועקת, טוב. Surrender is always an option. עכשיו שאלה לי, אליך. זה לחש. אחרי שתי פגיעות אם היא תפגע, הוא יצא לה מהטווח. זה אומר שאתה שלישי, לא יכולה לעשות עליו? הוא 110 פיט ממנה. כן. כן. טוב, נו, שלישי כנראה יהיה על הענק, אבל בוא נראה אם היא פוגעת בו פעמיים. לא, אז זה לא בעיה. לא, אבל אתה צריך לבחור לפני שאתה עושה את זה. בחרתי אותו בתור מטרה. יארדס דה בילדר, 21 פספס, 15 פספס. לא, אני אומר שאתה צריך להגיד, אני עושה 2 עליו, 1 על הענק. זה מה שאמרתי. אוקיי. בסדר, לא משנה, אני עושה עליו. שאמרתי, אם אני... לא משנה, אני עושה את שלושתם עליו. עושה עליו. יש שם בחור עם... תספס את יארד בילדר. הוא עם אף קאבר, אל תשכח. דיים. יארד בילדר is very protected. שיר צועקת לו, יש לך שריון מרשים? מי הנפח שלך?
ואתה מוזמן לעשות שיחות שלום אם אתה רוצה. אתה רוצה להגיד שלום. שיר תסיים את תורה וזה, היא לא תעשה קוויקל. כן, זה כזה, שלום, פיס אוף. טוב, אבריל עכשיו צריכה שוב לתקוף את הענק כי תורה הגיעה. אבריל, תגלגלי אינישטיב נמוך. משתדלת. כי התוכנית נכשלה כי גלגלתי אינישטיב כל כך גבוה. אני מצטערת. I'm too good at this. I'm too quick on my feet. כן. איך היא תהרגיע אותו בדי? למה? היא לא עושה עשה. זוזי! יש לה 50 תנועה כבר, נו. זוזי. אני לא מצליחה להזיז את הטוקן. למה זה לא זז? אני לא יודעת. כי זה על חץ, כי זה על סרגל, רגע. עכשיו. שמתי את זה על סרגל כדי לבדוק את המרחק ממני אל הבונה. יפ. או. זוזי, יופי. אוקיי. זומן. אם הייתי שם לב שבין ישתי ואבריל אחריי הייתי עושה רדי אקשן לתקוף אותו אחרי שאבריל תוקפת. רקלס. אאו. אין פוגע. אין מיסס. ואני... הוא יתקוף אותך ביתרון אם תעשי את זה, לדעת. הוא יתקוף אותי בכל מקרה אם אני עומדת לידו. נכון, זאת תהיה תקיפה אחת במקום כמה, רעיון טוב. ויש לי... כ-50 בגלל המטאטה. תסגרי אפילו את הדלת, או תלכי מאחורי קיר. כן, יש לך כבר אופורטיונטי. יש לך עוד 5, אז את יכולה ללכת מאחורי קיר. יתרון, ערן, אל תשכח. One great sword of opportunity. ביתרון. החזיר לך. זה לא משנה כלום. אוקיי. סבבה. הוא ממתין, הוא הולך, הוא בר ניפוח, הוא גם הולך inflatable. Yes, it is inflatable. כן. הוא חטף לו 3 קרניים לכיוונו של צללים שעפים אליו. אהו. הבונה ברח. לא, הוא לא הלך לשם. אבל זה היה הוב גובלין, לא אחד כזה עם שיניים מלקיות שאוכל עצים. אתה בטוח? היא אומרת, כן, אני בטוחה. אוקיי. זה יכול להיות מנסנט, פייר ג'יינט. ברגע שנוריד את כל הפייר ג'יינט יהיה יותר קל. עובדת על זה. רייג' אברוס. אוהו, יש שם מאחורינו כלבים! אוהו! זה ענק. שיר אומרת, אני רואה אותו תחי מאחור. כן, את רואה ענק מרוגז מאוד עם ככה חרב גדולה שלופה ודשדש לכיוונכם. מאחורי הענק יש תותח אנשים! אברוס! יש תותח מאחורי הענק? יש תותח? כן, רחוק, רחוק, שם! איפה? שם, תראה. שם! זה מעבר לפנייה. שם! שם! אתה לא רואה, שם! תסתכל על המפה איפה הפינג הוורול. שם! שם! כן, אוקיי. מה אברוס? מצינו את השם. כן, אתה יודע איפה זה שם, אתה רוצה לעשות פיירבול? All right, I should have done something like this. בגדול אם תעוף לפה אתה תוכל לראות אותו, בקלות. Good of you. אתה רוצה לזוז לאיפה שזה אמרתי כדי לראות אותו? כן, זה זה. תבטל את התו, את ה... זה. נראה לי אסקייפ יבטל לך את ה... לשים טמפלייט. איפה אמרת לזוז? לפה, ואז אתה תראה את זה. שם! טוב, שם, אתה תראה את התותח בגדול. אתה רואה? פה תותח?
או שזה מעבר ל-line of sight שלך בערך? מעבר ל-line of sight שלי, אני מתקרב אותי. בסדר. שיר, מה את משוויצה בריאת של שש שלך? 120, 120, שיר עונה לך. כן, זה לא שש שש. רגע, אני רואה מעבר למסדרון, אבל אני לא רואה אותה. אתה לא רואה את התותח שם? כן, כי תותח 90 פיט ממך. פיירבול זה משהו שאתה חייב לראות? לא, choose within range. לא, זה משהו שהוא חייב לראות. אני חושב שאם הוא בוחר בתוך הקיר זה יתפוצץ על הקיר או לא יפעל פשוט, לא ירן? אני לא חושב שיש משהו ספציפית מונע את זה, אבל אני אגיד לך, אתה לא מכוון לאן שאתה, אין לך לפחות line of effect. כן, אבל line of effect יש לפה, לקיר. כן. שאלה אם הוא מכוון... אני יכול לראות... איך אני עושה את הזה? את זה שמצביע על מקום מסוים? השאלה אם שיר לדוגמה אומרת לו 90 פיט ממך בשעה... בשעה 11, בוא נגיד. הוא יכול לפגוע פה? רגע, אני אצא... אם אתם חושבים על זה, אז הפיירבול הוא סוג של רימוט טריגר בום. אתה יכול להגיד לו להתפוסס בכל נקודה עד 150 פיט. אז שעה 1.85 פיט. אז הוא יכול פשוט לכוון איזה דחקיר. הוא יכול... לפה זה לא דחקיר. הוא יכול לכוון פשוט למקסימום וזה יפגע בקיר. אז פה זה לא דרך קיר, ערן. פה זה לא דרך קיר. כן. פה זה גם לא דרך קיר. לא, אז פה. אוקיי, שים שם את הטמפלייט. בום. בום. עשית רמה 3 ועשית אותו נזק כמו הרמה 4. אני חושב שזה כזה... מודרפאקרס! רגע, למה זה עשה לי רמה 3? זה צריך להיות רמה 4. עשית בול אותו נזק כמו שגלגלת פעם קודם ועשית רמה 4. תישאר עם זה. תישאר עם זה, זה נזק טוב לפחות בשבילך. אנדו או לא? זה נזק נפלא בשבילך. אנדו או לא? חסר לי D6. אנדו או לא, תחליט בעצמך. אתה רוצה לגלגול מחדש את הכל או להישאר עם 27? אני לא יכול, אבל עשיתי קסם רמה 4, אני צריך את עוד D6. אז הוא הטיל את זה מדרגה 3, אתה רוצה שאני אעשה אנדו כדי שעשה זה שוב? או לא? אתה רוצה להישאר עם הגלגול נזק? אני מבטר על D6 כאילו? כן, זה 27 נזק, זה טוב. אוקיי, אז ביזיאסט מת, ובוא נראה מה עוד קורה שם אחר כך. כשתסיים את התוכה. זה רץ לך סלוט רמה 3 ותאבד סלוט רמה... תחזיר חרות סלוט רמה 4 ותאבד... אין לי סלוט רמה 3. אז זה העניין. נגמרו לך הסלוט עם רמה 3, אתה יודע מה זה היה רמה 4. יפ. אז... יכול להיות שפשוט הוא עכשיו בזבז הסלוט האחרון בדרגה 3? לא. לא היו לך. לא היו לי. באמת? מתי הצפקת להשתמש בכל סלוטים רמה 3? אז לא אמור לאשר לך את זה בכלל. פיירבול, טאנגס, לא יודע למה הוא אפשר לי, אבל אני לחצתי 4. הפיירבול אחד היה בדרגה 4, אתה בטוח שזה... זה אמור להיות דרגה 4. עשית פיירבול רמה 4? פיירבול... אין לי דרגה 3. פיירבול דרגה 3, טאנגס, והיה עוד משהו שעשיתי, נראה לי קאונטר ספל. שזה היה. ספל מג'יק, נכון. ספל מג'יק. הוא לא היה מאשר לך אם לא היה לך סלוטס. נכון. אבל עשיתי כבר 3. אמרתי לך את 3. מה אתה רוצה שאני אעשה? לא, עזוב, ותר, לא משנה. אני מוותר על הקוביה הזאת, כאילו, סגרנו את זה. טוב, אז סיימת? כן, אני מעביר. אני חושבת שזה יעביר, אבל זה לא. אני כבר מזכיר אבל שלוותר על הקובייה זה רעיון טוב עם הנזק שיצא לך. כן, הכל טוב. אני מאמין לך שסטטיסטית זה טוב. No level 3 slots remaining. אבל מה שיש לנו זה את זה. וואו, לא את זה. כן, את זה. לא, יש פה עוד מישהו. היי, שיר עושה לו היי! בום. רגע, לא, היא כבר לא. טוב. לא? זה יוריד לי כבר את ה-HP, נכון? כן. כן. היי, היי. And running away. שיר כזה מלכים. Anyone runs away. שיר צקת לו פרש טארגט.
והוא פשוט, הוא לוקח את התותח מאחד התותחים, שובר אותו ומשליך אותו על העברים. זה למה אמרתי לך לסגור את הדלת. זה למה... זה גם נימוסים טובים לסגור את דלתות. כן, ואירן שכח לגלגל ביתרון. סליחה. לזרוק די 20. This guy will move up to the cannon. ארגוף, מה את שוברת לך? את הלב שלנו. אוי, ארגוף, ארגוף, מה את שוברת? מה את שוברת? ספרי לנו. משום מה זה לא הוריד לי את הבלייד סונג, אז התקנתי. רגע. אוקיי, אני עושה בדיוק מה אני עושה עכשיו. למען האמת התקנתי עוד מודול שאומר לי את השינוי שאתם עושים בדפמות. נייס. אני אומר, אני חושב ש... תראה למה אני זה, כי ראיתי שיש לי ארבע משום הזה, שתיים. למשל, זה. שאר האויבים הם רחוקים, נכון? הם ממש רחוקים. אתה לא רואה משהו? כן. שיר אמרה שיש לו פרש טארגט. יש את הכלב הזה. אתה רואה גם את הענק. יש את הכלב ענק, בוער. שרץ אליי, אליי. כן, טוב, רק אומר. אוקיי, אז אתה... הכלב לא פצוע, אני רואה. לא. הוא לא בוער, פשוט השיער שלו נראה כמו להבה מתנפנפת ברוך. כן, אבל כנראה להתעלם, עדיף להגן על אברוס מלהתייחס לכלב. כאילו, הפרטי שלך מגיע לכלב, הדבר האחר יגן על אברוס. כן, אוקיי. יש שיגידו שזה הזמן לספירת שהוא הגרדיאנס. אז שנייה רגע, יש שיגידו. השאלה היא כזאת, אירן, הספיריטואל וופן עדיין נשאר כי לא נראה לי עקבנו אחריו. לא, זה כנראה לי עכשיו זה אמור את הראונד האחרון, ופעם קודמת זה היה האחרון. זה התור האחרון שלו. אוקיי, אז הספיריטואל וופן לא יכול להגיע לענק בכל מקרה כרגע, אז מה שהוא יעשה הוא יעשה כזה, הוא יגיע עד לכאן, ייתן מכה למר בחור הזה. רגע. הבנתי. אוקיי, ייתן לו מכה. יפה. And it's done. מה and it's done? זהו, נגמר הספירט של ופן, אתה עונה. אוקיי. סבבה. ואקשן. בוא נראה, הפייר ג'וינט הזה מגיע. מהר ספלים. לא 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 לא. אני אטיל עליו. נחשים! איך ידעת? אטיל עליו נחשים! רגע, אבל איך ידעת שזה מה שאני הולך לעשות? אני יודע שנגמרו לך פחיות השמן שאתה מטיל על אנשים כשמעצבנים אותך. יש לך פחיות שמן? מה? מה? רגע, מה? אני שמעת פחיות שמן. כן, לא, נראה לי שמעת לא טוב. טוב, בסדר, אז... זה כזה, אני מנסה להדוף את הדיון, את השאלה למקום אחר כזה. מה? פחיות שמן? מה? Wait, what? Sure, אני אטיל את ה... בוא נראה, אם אני אתקדם אליו 25 עד לכאן, אז אני אהיה במרחק של 30 פיט ממנו. טוב, אז כרגע בגלל שאני כאן, אז פשוט התקדמתי ואני אהיה בדודג' אקשן כרגע. זה התור שלי, נכון לעכשיו. תור הבא נראה מה נראה. תפעיל עליך דודג' איך שזה לא עובד. כן, תור הבא אולי אני אעשה את גרדיאנס. מה? סבבה. לא, אני אומר, כי אתה רואה את ארבעתנו, כאילו. כן, אבל נראה לי תור הבא זה יותר אפקטיבי. אוקיי. אם יגיעו עוד אנשים, אם יגיעו כאן רק שני אויבים, אז אולי זה לא יהיה כזה טוב. כאילו, אנחנו יודעים שיש עוד הרבה מתחבים, אבל כן. כן, אנחנו לא יודעים כאן ממש בטווח. כן, אני גם לא יודע כמה נחשים רמה שלוש נשאר לך. אברוס! אני רוצה למשוך טווח אש. תחליט אם אתה רוצה לחסל את הענק שלי או את החדש. אוקיי, נראה לי את זה של מולי. כן, כן, דיברתי אל אברוס. כי אברוס פועל לפניי, אתה לא. שור. אני אלך לפה, נסתכל על הענק הזה, ואני אגיד לו... טול דה דד!
שלושה. עוד פעם זה עשה קריטי, אבל זה נראה לי היה הורג אותו בכל מקרה, כי הגיע את ה-12 נזק. כן, למה הוא עושה קריטי? זה כנראה, אני לא יודע למה זה עושה, אולי יש להם, למה זה עושה לעבור זה נזק קריטי עם טול דה דד? אופס. לעבור עושה ממש טוב בזה. היה לו 12 HP וזה הוריד לו 12 בלי ה-24, זה הרג אותו בכל מקרה. What the fuck? Did you just try to murder me? אז הענק, אתה עושה לו כזה כאב ראש, אתה רואה ככה שפק ככה מצד מאוזן אחת, מדמם מנחיר אחר, והוא פשוט ככה נופל על הברכיים שלו ופולט. כנראה רק שיר שמעת את זה. לשיר יש טונקס, אז תגיד לי מה כתוב, כי אין לי כוח להוסיף ענקית לרשימה. זה לא אמור להיות, זאת אומרת, פועל עליך שאתה יכול הכל? כן, אבל אין את האפקט, אני לא מוצא את האפקט שיצרנו אז, כי עברת, כי יצאת את השרת מחדש, אז אני לא מוצא את האפקט שיצרת. אז פשוט תפעיל עליך... רגע, נכון, languages, אני אפעיל פשוט. תפעיל languages, tongues. זה ב-languages, אוקיי, סבבה. הוספתי, כן. שיר, אני אעשה F5, ואז אני אראה מה הוא אומר. לא מתרגם אוטומטית? אני אעשה F5, מה זה נראה? מה אברוס עוד עושה? הולך לפה! הולך! הולך על מטאטה. הולך בתעופה. לא, זה לא מתרגם לי, משום מה כשיש לי טונקס בתור שפה. האם הוא יתרגם לך? אם אני אעשה עכשיו... רגע... ככה. לא. זה לא מתרגם. ג'יבריש. מוזר. שיר, מה היא אומרת? אז שיר שמעת שהוא אומר אמברוסה will be mad. הוא אומר שאמברוסה תהיה כועסת, מי זו אמברוסה? לא כל כך פופולרי עכשיו, אה? אמברוס, מי זו אמברוסה? Who's the popular one now? כלב, כלב. אמברוס תרגם גלגלו קוף 20. אוקיי, קוף 20, יאללה. אברוס אף לאוויר, טוב, נו. לא אהבת מספיק גבוה. זה השאלה. חמש פיט. אם הוא, זהו, אם הוא רק פליינג, אז אני מניח שהוא משתמש במטאטה, אבל עדיין בגובה. הוא כתב חמש פיט, הוא כאילו. אוקיי, שחר ניצח בכל מקרה. וואו, ניצחון! קוף בחיסרון. יש לו מולטי אטק, כן, יש לו שני ראשים. יאללה, שקוף, רינג איתו. אז שני ראשים, שתי נחישות, נשיכות. בחיסרון. לא, בחיסרון? בחיסרון, למה? דודג' אקשן. זה הדודג'. נכון. איך תלתת לא רע. טוב. קול. שיר? כן. שיר, תראה אחד עליו, ואת השניים האחרים על הענק החדש. אחד עליך! ביי. רץ'. הוא כזה כזה... הוא פלאסט והוא נופל על הרצפה, הגב שלו חרוך ומעלה השן. זה רעיון רע להיות מטרה. וזה מתחרז! רעיון רע ומטרה זה לא מתחרז. זה רעיון רע להיות מטרה. רע ומטרה. זה לא באמת מתחרז. לא, יש שלוש סוגי רמיזה ואני לא הולך להסביר על זה עכשיו. תראו אותו מעמיד פנים שהוא יודע משהו. אאו! ואמרתי, R לפה, ושיר 5 פיט. או, עכשיו אני רואה את האזור של ה-Difficult Terrain, מעניין. 5 פיט לפה. מה זאת אומרת, אתה רואה את האזור של ה-Difficult Terrain? כשאני עכשיו מזיז את הדף של הדמות, זה מראה לי כזה ב... מראה לי את האזורים של ה-Difficult Terrain. כשאני מזיז את הדמות, אני יכול לראות מה נחשב כ-Difficult Terrain. אבל אתה עדיין לא עובר דרך Difficult Terrain. נכון, אבל זה מראה לי איזה אזורים יחשבו אם אני אעבור דרכם. באמת? כן, הוא מסמן אותם בקווים לבנים. זה טוב. מוזר שאתה רואה את זה. 15, 15. כן, חשבתי שעשית את זה בכוונה כדי שנראה. לא, איך שאני הבנתי זה, אתם אמורים לראות את זה כשאתם רואים ש... אני עושה צד אחד הצידה, והוא ייקח לי עשר פיט. לא, אבל זה... כאילו, אתה לא ממש שם לב לזה אם אתה זז ואתה לחוץ. כן, עכשיו שאני מניח ואני פתאום רואה שזה מסמן לי את האזורים, זה הרבה, זה מקל בהרבה. אוקיי, תזיז את הענק בבקשה, חמש פיט, עשר פיט לאחורי. ירית בו באלכסון, זה כזה לתוך קיר. מפה, כן. זה, תצמיד אותו טיפה לקיר, נו, תצמיד אותו לפה. פיין. זה לי אפקט. אפקט.
Do you want a path? There should be a path. Yes, make a path. קדימה. רגנר, אנו קיים הגדול? מעולה, מעולה. טוב, אני רואה שהכלב הזה כאן מולי. ענק, מה? אוקיי, עוד צריך. אני רואה את אותך שני שם. אולי הוא עכשיו הגיע, אולי לא, אני לא בטוחה. אם את רואה שם מישהו, אולי. אבל הפצצתי, הפצצתי איפה שאמרת לי, אוקיי? כן, אבל יש שם מישהו בריא לגמרי עכשיו ליד התותח הראשון. כנראה צריכים הפצצה נוספת. טוב, שהם יגיעו יותר קרוב, אוקיי? אז רגנר מרים את הפטיש שלו וככה סמאש על הראש של אחד מהם, והראש אחד כזה, והראש שני כזה. זה לא אמור לעשות עוד D8 לנזק אש. אז זהו, אני עכשיו מסתכל, כי אני באמת חושב שזה מעט מדי. אתה צריך לזרוק את Divine Strike בתור אפקט. נפרד מהאקשנס שלך. פשוט תחפש את תחת אדר כנראה, אמור את דיווין סטרייק או איך שלא קוראים לזה, וזה לא גלגל את הנזק? אוקיי? לא, זה לא מכיל את הנזק. זה לא מכיל, אז אוקיי, פיצ'רס, דיווין סטרייק. כן, אז D8 פייר דמג'. אז יש אפקט של דיווין סטרייק? אמור להיות. בוא נראה אפקט, לא, אין. אני פשוט גלגל כנראה D8. תוסיף עוד D8, תזכיר לי להוסיף לך אפקט. שור. 1D8. או, 8. תנק יו, תנק יו. זה הרבה יותר מגלגולי הנזק של אלון. זה. נותן לו ככה על הראש. מה גלגולי הנזק שלי? הם איומים ונוראים. זה נכון. חוץ מהטול דה דד, שאני עושה הרבה יותר טוב. רגע, אתה לא יכול להבין. רגע, מאיפה הגיע הטול דה דד הזה? מה? רן, don't take my told the dead! אה... אני לא לוקח שלך, אני לוקח של רגנר. לא, לא, אתה צודק, אתה צודק. ניתן לו 17 נזק, זה נזק רוב. כן, כן, לא, אתה צודק, אבל לא יכולתי לעשות את זה. 19 בכלל. אני עושה מינימום 27 told the dead. וואו. לא רגע, זה 36 פלוס 3. פלוס של וויפן רמה 4. זה 39 פאקינג נזק. מחטיא אותו. יפ, אני אשים עכשיו את הטוקן. רצית על זה רמה 4? זה זז הרבה יותר לאט ספיריטואל גרדיאן, אתה יודע. כן. ואנחנו בתנועה פה תוקפים ומחפשים. אנחנו search and destroy. זה נכון. המקסימום תזוז איתו 200 פיט. כן, טוב, לא נורא. זה מה שיש. Let's go! נכון. טוב. פלמבל. הייזי! פאקסילייטינג. באיזה ש... רגע, סורי. שאדו בלייד. דה בייקר. דה בייקר. משמעות לחת לי. מאיזה שלב אנחנו מוותרים? כאילו אנחנו לוקחים לנוח? שיר, משהו קטן ועולה באש, אף לכיוונך? שיר כזה אומרת מתי נוותר, מתי נוותר, הצידה, מתי שאתה ורגנר תגידו שאתם נמוכים בנחשים? כרגע אני די בסדר. אני... Time for the Giant's Revenge! שלום לך ענק. One slash? Shield. Shield מעלה ל? 26. אני שם על עצמי עכשיו מהר את האפקט, אז תן לי שנייה לשים את האפקט לפני המתקפות האחרות. אוקיי, אז אתה תזכיר לי להדליק בדיקת ריאקשנס. אוקיי. והוא יעשה זה שוב. שנייה. למה אני לא מוצאת... הנה שילד, כן. אפקט. עכשיו שמתי. תקפת לפני שהספקתי לשים. כן. תודה. תחזיר לי 30. לא. בדיקת ריאקשנס להזכיר לך? כן. אני לא יודע מה זה אומר, אבל אני אזכיר. אפשר שהוא יבדוק ריאקשנס כמו שילד לפני שהוא עושה נזק. בין כאלה. אוקיי. סבבה. רגע, מה עשיתי? אוקיי. Is he that desperate? He's got spells to burn, so let's do it. No, but I'm now resistance to fire! Crap.
הוא יכול לכוון לכאן. כנראה לא יפגע באבן לפחות. אז כן, כזה בום, והענק הזה ככה, אתם רואים פיצוץ אחרי ענק, והוא כזה, אבל זה לא מגיע לך כאן. כן, שיר באמת צועקת, אני לא יכול להטיל אבזור ואלמנט. היא צועקת את זה, כאילו זה מפתיע אותה, כי פשוט אש מולה. אבל היא מתייחסת על עצמה בתור גבר, היא אמרה אני לא יכול. אני לא יכולה להטיל על עצמי. להטיל? זה זכר או נקבה? לא, אמרת יכול. אני לא יכולה להטיל, אני פייר. כי אבזור ואלמנט, ואז היא מסתכלת על עצמה, זה לא הגיע. אבריל. תורת האזורים של ההר טרי, נכון? אני אומרת את זה, אבל זה מפריע לי עדיין? זה יפריע לך בכל מקרה. אם תזוזי אחד שמאלה ואז תוכלי לזוז צפונה ישר בלי... את אפה! נכון, את אפה, אז לבטל את האפקט של ההר טרי עלייך. אם את מוציאה את הסימון זה לא מתייחס לזה. עכשיו זה אמור להיות, עכשיו תזוזי, כי עכשיו זה לא יתייחס להר טרין. כן. אוקיי. זה 30. עמודי, יש לי עוד 10 כדי להגיע, עוד 15 כדי להגיע לעבור. יש לך 50 סך הכל. יש לך 50, עם הרקטט. אני יודעת, רציתי לזוז גם אחורה, אבל לא נורא, אני אזוז כמה שעוד. יכולה לזוז אחורה אחד, אבל זה לא נראה לי יעזור. כן. אוקיי, חמודי. תסתמכי על זה ששירת הזה זותך, ואולי לא תתקפי רקלס אם את פרצה. אני לא תוקפת ברקלס עכשיו. סמש. לא, היא פוגעת בכל מקרה, אבל היא תוקפת רקלס לפעמים. זה לא בריאה. וואו, אנחנו יודעים ש... כנראה ה-AC שלהם הוא 19 או 18. כן, אחד נכנס ככה בין השריון, השני פשוט ניתז מהשריון. אז הוא ייקח את הקו הפוטנטי, כי למה לא? יש לו ריץ של 5 פיט בלבד? זו שאלה מעניינת. לא. יופי. לא אתה כוח אופורטונטי. זה לא. אין לה מספיק תנועה לזה. הו. חוסר מזל או כן מזל? זה בסדר. כל עוד שיר תפעל לפנייך ראונד הבא זה יפעל טוב. כי אז תוכל לדחוף אותו לאחור. ולעמוד לו בדרך. ואז תצטרכי ללכת לאחורי קאבר. אברוס, לא אברוס, תורך. אני מרגיש שזה מחכה המון אנשים כדי זמון אברוס. אבונה for the other character, תורו של אבונה. במלו הוא יחכה אם ככה. והוא גם יחכה, ולמען האמת הוא עכשיו יכול לראות שוב, אז בהצלחה בלפגוע בשיר? אז 23 hit. לא, זה 26. יש עדיין שילד, תורה של שיר לא יגיע. אז זה עד תחילת תורה. אז רגנר. אוקיי, בוא נראה. אוקיי, כן, sure, why the hell not. אני אטיל את ה-Spirit Guardians. אוקיי. נעשה את זה ברמה 4 כרגע. Guardians. Level 4. Cast it on. רגע, איך עושים? האם אני יכול לעשות את זה בלי שזה יעשה אותו טארגט לכם? פשוט אל תניח את הטמפלייט עדיין. אוקיי. תגיד מתי. תגיד לי שסיימת. סיימתי, אני יכול להניח את הטמפלייט. בלי לשים את הטמפלייט, הבנתי. אוקיי, אז אני פשוט אזרוק את זה. ברמה 4. אתה יודע מה? אני אחזיר את הפלייט, אבל פשוט אני אחזיר את כל הנזק שלו. כן, אני אעשה אנדו להכל. שור.
יכול לעשות פלייס טמפלייט מהכרטיס. פשוט תתעלמו מזה. אנחנו לא נתן... אל תטיל הצלה, אל תקבל 200 בסוף הסיבוב. משהו כזה, כן. איזה גרוע. אוקיי, תטיל על הדוגו את ה-Continuous Spirit Guardians. אוקיי. הטלתי, זרקתי את זה כבר. לא, יש לך אקשן של Continuing Spirit Guardians. תוודא שזה 4D8 לפני שאתה זורק את זה רק. תן לי, אני יודע. רגע, אז קודם כל אני צריך לעשות Untarget. שנייה, כן, תעשה Untarget, תעשה רק Target לכלב. תבטל את כל השאר. אוקיי. אקשן... רגע... בוא נראה איך זה יעבוד. אוקיי, do it now. אוקיי. רגע, למה אני לא רואה? Inventory... Continuing Spirit Guardian. זה חסר די 8, אבל נראה כאילו... תלחץ על ה-Other Formula. בסדר, זה הרג אותו. זה הרג אותו. תתעלם על זה מעכשיו. מה זה ה-Other Formula? אני לא רואה כאן שום דבר כזה. זה שיפט כאילו? לא, זה בכרטיס. לא, אתה... בשביל לעשות ה-Other Formula צריך לזרוק ואז לבחור, אבל אתה עושה שזה תמיד יזרוק אוטומטית הנזק, זו הבעיה. רגע, איפה זה בכרטיס? אני אחשוב על זה, אני אחשוב על לחזור את זה. איפה זה בכרטיס, אני לא רואה. כאן. לא משנה. אני לא יודע איך להצביע על זה יותר. כן, טוב, אז... טוב. אתה יודע מה? כן, שיר, אני מוריד לשיר את האפקט, מחזיר את זה. עדיין תור שלי, מה אתם עושים? אה, נכון. צודק. פשוט לא, זה שתי עבר, זה נראה כאילו עברת את התור. סיימת התור. לא, יש לו עדיין את ספירט של וקן. לא, יש לי בונוס אקשן, כן. מה אתה עושה? נו, אז אני אקח את הספירט של וקן שלי ואני אתן מכה לג'יינט. אוקיי. אני מזכיר לך ששיר חייבת לדחוף דברים שהיא פוגעת בהם. הוא צריך להיות כאן, כאן זה כבר בתוך הזה של הג'יינט. ספירט של וקן. רגע. אוקיי, זה היה רמה 4. שנייה, עושה לי בעיות. למה, בוא גם נגדיר את הספיר של וופן שלך ככה. ש... כן, זה יהיה טוב. אבל 14 לא פוגע. נופ. שחר, אני מזכיר לך ששיר דוחפת יצורים כשהיא פוגעת ועם אלדריץ' בלאסט? כן. אז... אני הייתי מתקרב לענק. אני לא צריך להתקרב אליו כדי שלקרב... הוא יצא מהטווח. יכול... אוקיי, אני... זה לא באמת, היא לא באמת יכולה לו. כן, אני יכול לשים אותו כאן. לא, אני מדבר להזיז את עצמך. להזיז שם גרדיאן. להזיז את עצמך שתיים למעלה, ואז ששיר תדחוף אותו לקיר, אתה... הוא עדיין נשאר בטח. אתה לא יכול לעמוד שם. למה לא? זה המקום שלו. טוב, אז אני אעמוד כאן. אוקיי, שיר. ואתה צריך למרכז את הספירט גרדיאנס עליי. כן, שיר... שיר בתורה פשוט גם תתפוס את רגנר בכתף ותגרור אותו קדימה. פשוט. אחרי שהיא תעשה לו אלדריץ' בלאסט. אם היא תדחוף אותו מספיק לאחור. אחת. אני עוד רגע אוריד מעצמי את השילד. שתיים. אתה יורה על הענק או על אבריל? על הענק, על הענק. שיר תתפוס את רגנר. וכן, ותדחוף, פשוט תלך יחד שדוחפת אותו כדי שהיא והוא יחצמו לענף את הדרך. אז אם תיכול איזה טרגנר לפה, אני אשמח. רגע. בוא נוריד מופשילד. רימוב שילד. אני חושב שאני מצליח, אבל זה מוזר לי. שחר, אתה רוצה שנייה לשים פה את רגנר? תודה. או, עכשיו זה עובד. שוב. והנה.
עכשיו, בוא נראה במי הוא יבחר לפגוע, בשיר או ברגנר. לא, רגע, הוא משחק אחרי אבריל, זה דופק שוב את כל העניין. כן. איי, איי, הייתי צריך לעשות איזה רדי עתק אחרי שאבריל תוקפת. רדי אקשן כאילו. טוב, נו. אוקיי. רן, בבקשה תתחיל לגלגל אינישטיב יותר גבוה לענקים שלך. לא רוצה. תתחיל לגלגל אינישטיב גבוה, אני רוצה לראות 20 בכל פינה. לא. הם 20 בכל פינה, אה? 20 בכל פינה, רק 20 באינישטיב, רן. לא. אתה דופק את כל התכנון בגלל שהאינישטיב לא קבוע. נכון, זה הקטע. כל הטקטיקה נהרסת. כל האסטרטגיה שלנו. אתה מבין כמה הטאק אופורטוניטיז אבריל חטפה בשביל הטקטיקה הזו? הטקטיקה הזאת לא עובדת. לא, פשוט צריך שאברוס יכין פעולה עכשיו כדי לדחוף את, למשוך את אברי לאחור כדי שזה יפעל. הכי טוב זה למשוך אותה פה מאחורי פול קאבר מהענק. לא צריך לעשות פעולה בשביל זה, יכול לבזבז מובמנט ולהזיז אותה פשוט. כן, כן, אברוס... אני חושב שאני קצת פחות, אבל בסדר. בסדר, יש לך מטטה. מה אברי לא שם? כן, אבל... בסדר, אמור לדחוף אותה. אבריל. Go murder him, please. אברי יכול לזרוק עליו ג'אבלינים, ואז... Please go do murder. אני יכול לפרוק ג'אבלינים. אני קורא את ויילנד. כן, האם מציין מילי עתק? האם ג'אבלינים יפעלו בשביל האפקט של ספיריט פרוטקטורס? כן, מעניין. בגדול, אברי לא עושה הרבה נזק, אבל היא לא עושה הרבה נזק לענקי אש בגלל החסינות לאש. ולהוריד את כמות הנזק שאנחנו חוטפים יהיה יותר חכם. בהתקפה לאו דווקא מילי, אז אני יכולה עם ג'אבלין. יכולה עם ג'אבלין, יפה. אז תצרקי ג'אבלינים ותעופי לפול קאבר. יאללה, תג'אבלני אותו. ג'אבלין, ג'אבלין. יא, סמן. עכשיו המרומה זה תותח אמיתי! באמת, אם את עפה לפול קאבר, את יכולה גם לעשות את זה ברקלס. כמה ג'אבלין זאת נשארו? עוד שניים. אוקיי. שזה... ערן, אינבנטור לפעם לא נגמר. אינבנטור נגמר. זה לא ג'אבלין. לא. זה עדיין לא ג'אבלין. לא, זה לא ג'אבלין. This is ג'אבלין. And this is ג'אבלין. אהה. עברית די עם ג'אבלין. רגע, זה ענק הפופולרי? לא, הענק הפופולרי מת. אם אתה יכול פשוט לעוף לבחוץ כדי שלא תהיה בפיל בכלל טארגט שלו, זה יעשה את זה כל כך הרבה יותר טוב. כי אני די בטוח שאלה אם קלט מאחורי הפסל. הפסל יכול לספק לפול קאבר? זה יהיה סקוויזינג. ומה עם הגבעה שיש פה עם ה... איפה? בפוג? כל מה שאתם רואים שחוסם אור, הוא חוסם אור. אז בגדול זה נחשב פול קאבר שם, אז לפי מה שאנחנו מבינים, איפה שהיא עכשיו. כן, אם היא נמצאת איפה שהיא במקום שחוסם ריאה לחלוטין, אז כן, שם זה לא. לא, אז איפה זה כן? פה לדוגמה זה כן עכשיו? כן, אנחנו לא רואים את זה טוב בגלל הפוג. פה זה כן. אוקיי, נפלא. עכשיו אני אומרת? כן, זה טוב, זה טוב, יאללה. אברי לוקחת קאבר. נויס. זה לא יהיה פול קאבר כי הוא גדול, אבל זה... זה העניין, זה למה שאלנו, כי יש לה מספיק מובנט ללכת מאחורי הערימה הענקית הזאת. אז שתלך מאחורי הערימה הענקית הזאת. בגדול, אם היא לא עושה את כל הזיגזגים של החישוב, של המיקומים. כאן היא בפול קאבר. כאן לא רואים אותה. נפלא. אז אתם מנצלים את זה שהוא מוצבן עליה, והיא לא נמצאת. תעשה את ה... זה יש את ה-12, לא את ה-8 כבר, אלון. זה עדיין לא D12, למה זה לא? זה עדיין לא D12. מה יש לך בפרוטינה? אבל עשיתי אל! רגע. לא אל, שיפט. איפה אברוס? שיפט. שנייה, שיפט. תן לי לראות מה הולך פה. 1d12 קיילים קנטריפ. הוא לחץ אלט במקום שיפט, זה הכל. עכשיו זה פועל. אלט זה יתרון, לא ורסטייל. ורסטייל זה שיפט. מעניין, אז אם אתה לוחץ אלט זה עושה... זה עושה אוטו קריט לדברים שדורשים סייב. שזה מאוד מעניין. Very interesting! נלמוד כמה זה ככה, זה בשעשע. כן.
ה-QA מצא עוד באג. כן, זה טוב. רגע, שכחתי לזוז. לא משנה. שכחת לזוז? כן, רציתי לזוז לפה. לפה. ענק? פיוני קריצ'רס! רגע, ספיריטואל גארדיאנס? כן, תשים עליו ספיריטואל גארדיאנס. יאללה, בוא נעשה את זה, נראה אם זה יעבוד הקונטיניו הזה. שיר של אותו, מי זו אסטורה? שהענק האחר דיבר עליה. תיחץ על האדר פורמולה גם? אני לא יודע מה זה אדר פורמולה, אני לא רואה את זה. אתה רואה איפה את הכרטיס של הקונטיניוינג SG בצ'אט? לא, אני מסתכל על האינבנטורי כדי לראות את הקונטיניו SG. לא, תסתכל על מה שיצא בצ'אט. הנה, אני רואה. אוקיי. קול. אני לא יכול לקחת את הנזק הזה, מוזר, אני אשאול משהו אחר. העניין הוא שאנחנו לא מצאנו קיצור בשביל האדר פורמולה, שזה די מוזר. כן. אוקיי, אז Great Sword U. ב-21 הוא מפספס? כן, למה אתה מצפה? ש-21 יפגע. זה אמור לעשות לו 12 נזק, כי הוא פשוט לא יגדיר לעצמו רזיסטנס לכל נזק. נכון. שכחת מזה לגמרי, אה? It is a very annoying opponent. אתה מבין? אנחנו מאוד מאוד מעצבנים, אירן. מאוד. זה למה אנחנו עושים מצור. אתם עושים לעצבן אותם למוות. לא, אנחנו עושים להם מצור, אנחנו משתמשים בטקטיקות צבאיות נגד הובגובלינים, זה מה שעושים. אוקיי. יום אחד הם מוותרו. רגנר שוב. או, רגנר. אוקיי. יאללה, אז בוא נגלגל את ה-spiritual weapon. מה רציתי לעשות? spiritual weapon, תומה רביעית. היה לי משהו חשוב, אוי ואבוי. אוקיי, נהדר. ואני אנסה פשוט לתת לו רגע, כן, ננסה לתת לו מכה בראש. ועוד D8 של פייר דמג', תראו איזה יופי, הוא גלגל 8 בפייר דמג', תראו זה עשה 0. רגע. או מוסיף D8 פייר דמג', זה פייר דמג'. כן, זה מיותר. אוקיי. כל נזק שאתה עושה, גם אם הוא לא עושה כלום. שווה את זה. גם אם הוא לא מזמיק, הוא נזק. זה פשוט יותר כיף לגלגל 40 מאשר 32. גם אם השמונה נזק הזה לא עושה כלום. אברוס, התותחים עדיין יורים עליי, אתה יכול לזרוק לשם עוד כדור אש? איפה התותחים? אותו מיקום. אותו מיקום, אוקיי. I will go there and show them why we are not nice. What? Yes, show them why we are not nice. We are nice. We are not nice. Well, we will kill them nice. All with death and death and killing. Deafness. Death and deafness. כן. אנחנו מנסים להעביר להם בעזרת כדורי אש. הוא בולשישים פיט, ואתם יודעים מה זה אומר. שזה דיספל מג'יק, שהוא בול 60 פיט. כן, בול. קאונטר סטייל הכוונה. קאונטר סטייל עושה דיספל מג'יק. רמה 3, כי הוא בול 60 פיט. קאונטר סטייל. גרמבל. שיר זקת לו עם טונגס. אף פעם אל תיכנס ל-60 פיט ממתי לחשים אחר. למה לא זה עוזר לנו? תהי לו לטעות. לא. זה חייבים להיות נחמדים גם לאויבים. היינו נחמדים. לא, אנחנו לא אומרים נחמדים. בטח שכן. נגמר להיות נחמדים. בכל מקרה, עכשיו רגנר, אני יכולה פשוט לדחוף אותו לכיוון הקיר בגלל ש... No more party of nice adventurers. אם אתה עומדת שם... No more nice party. כן, כן, אתה זורק עליי את הקנון שלך. פייר! 21? או, זה נקרא שילד, 26. אוקיי. אני... רגע, שילד זה עד סוף תורי או עד תחילת תורי? אני שנייה שולח את הלחש. עד תחילת התור הבא. אהה, אז אוקיי, אז אני לא אשלח את הלחש אם אתה אומר את זה, רק... שילד אפקט. יופי, בטעות כתבתי SHE, זה למה לא מצאתי את זה. יופי, הנה. אוקיי. ועכשיו, actions. אל. ב...
רין בלאסט! אברוס, שם התותחים, ראית מאיפה ירו עליי? שם! באותו מקום, לא? אני מאחורי משהו! שם! סיימת? כן. Because I would really like to walk a Ragnar now. What? But why? עכשיו זה כבר לא בחיסרון. רגע, הייתי על עצמה שילד. למה לא? זה היה תחילת תורו או התחילת תורה של אבריל? שלחי את האפקט לתק. בכל מקרה, זה כבר התור השני שלו. ערן, זה לטוב ולרע. יש דברים שהם מועילים לנו ויש דברים שמחסירים לנו. הכוונה היא... זה שיזי... אבל אז שים קבוע אם אתה רוצה. הכוונה היא להרבל את זה ככה ש... צריך לחשוב מחדש על טקטיקות. אתה דופק לנו את הטקטיקות. שגם אתה תדפק מזה. לטוב ולרע, ערן. אני רוצה להתחיל את הנקסט טרן, פיין, פיין, whatever. הוא עדיין הולך להרביץ את הרגנר. סבבה. But why? כי לשיר יש עכשיו 26 ולך יש 24. יש לך שילד במקרה? לא. בתור לחש? לא. הלוואי שלקלרק עם השילד. יופי, אז תחזיר לעצמך. קלרק סבא שילד. תחזיר לעצמך 11 HP. Oh, thank you. כן, שנייה, אני אעשה זה ככה. וככה. הנה, הרן סיבה. מעולה. ננה, ננה, ננה. אה, לא משנה, אתה לא צריך ריכוז, הוא לא עשה לך מספיק נזק, איזה יופי. אני אוהב את זה שאתה לא צריך להטיל ריכוז שחר, כי זה כיף, זה כזה, פלולס קונסנטריישן. שיר ממשיכה להצביע לו על התותחים, לשם! זה מאוד קשה לרגנר לאבד ריכוז. שם! אתה מאוד דור כזה מטרה שלך. האזור הזה? זה התחילת התותחים, אתה רואה לאיפה היא מצביעה? בערך, לא בדיוק. זה? אתה רואה את הסימון הזה? זה התותח הכי רחוק, זה ליד הקיר. אוקיי, סבבה. אם תצמד שוב לקיר, תוכל לפגוע בדיוק באותה נקודה שפגעת מקודם. יו. לשם! שיר מוכנה, ברגע שזרק פיירבול... שיר מוכנה לצעוק, ברגע שזרק פיירבול, אתה רואה? זה יותר מ-60 פיט מהמטיל על החשים האויב! זה... עדיין זרק לך את זה בתור רמה 3. שם, כאן אתה יכול לשים את זה בלי לעבור קיר. זה עדיין שלחנו את זה בתור רמה 3. תנסה להטיל את זה שוב. לא, זה רמה 4! זה רמה 4? זה כותב לבל פרי... רגע, אבל... 8D6 זה כותב לי שהוא עשה. אני עדיין לא רואה את הנזק. אני עדיין לא רואה שהוא הניח את זה. אוקיי. עכשיו הוא הניח את זה. עכשיו אני רואה 9D6, אוקיי. זה הראה לי השלב הרמיים משום מה. היה שם הרבה יותר אויבים ממה שחשבנו. אאו. אני רואה מלא גולגלות ב... Yeah, that exploded really badly. ירגוף, ירגוף, האם ירגוף שרדה? ירגוף שרדה! יש! אנחנו שמחים או לא? כן, בטח, היא נחמדה, דיברנו איתה לפני, היא כועסת עלינו מאוד ושונאת את שיר. לשיר לא אכפת מזה, שיר עדיין לא אוהבת אותה. וואו, זה כזה... חבר'ה, פעם הראשונה בהתקלות הזאת, כמות האויבים החיים מספיק קטנה בשביל שלא צריך שהקרוסלה תגלול. וואו, וואו. תודה, תודה. זאת הסיבה שחיסרנו. כל הנשמות האלה הם בשביל מלכת האורבים. אבל היא לא צריכה אותם, היא רק מעבירה אותם בדרך, היא לא העלה כאן מה... מה אבריל עושה? נכון, אבל אני, אתה יודע, אני כזה... בשבילה, אני מקדיש לה את המוות שלה. הוא מפחד שיהיה לה משעמם, לא תהיה לה עבודה. אוקיי. סיים טריק, אבריל? את יכולה לראות את הסרפית פשוט ולזרוק עוד ג'אבלינים אם את רוצה. נגמרו לי הג'אבלינים. יש לך הנדאקס. You can throw your hand axe. את נמצאת... שנייה, אני... את נמצאת פה. פה. אם תשימי 10 פיט, תוכלי לראות מעבר לגבעה הזו, אם בגובה. למה לא מצליחה לסמן את עצמי? את אמורה. את בכלי הנכון? את פה. כן, אני בכלי הנכון. אני יכול לסמן אותה. זה דרך המחשב שלי. תעשי על עצמך קליק עם אני פשוט. אופה. כן.
תעשי על עצמך קליק ימני, ותעלי ל-10 פשוט. את לא יכולה לעבור דרך הקיר. כי למרות, את צריכה לעלות למעלה, או לעבור מסביב. אני אעלה למעלה. אז קודם 10 פיט של תנועה למעלה. אוהו, עכשיו את מעבר לקיר. יכול להיות רק 20 פיט ממנו. זה טוב. אירן, אתה יכול לנסות לעשות על איפה שהיא רוצה לעשות? פשוט תעשי פינג לאיפה שאת רוצה להגיע? פינג. פינג זה אקס פשוט במקלדת ואז... או, הנה הוא ראה, יופי. תאמן. זה אמור... אין אקסס! מסומן... את יכולה רקלס אם את חוזרת שוב לפול קאבר. כן, the wall height is just 8 feet. It shouldn't be... אמרת 10 צריך כדי לעבור אותו, אז זה הגיוני שזה 8 feet. רק... לא מה... רק הוא נתוקע את לנו את התנועה. אבריל! לא משנה, לא צריך שני! כל הכבוד לאבריל! סיימנו? הולכי הביתה? לא, יש עוד... תסבירי לי איך נשק שהוא בערך ככה גודל ויש לו להב בערך כזה מוריד ענק אש. אסטרטגי. תגיד, בעין, איפה? איזה אסטרטגיה? נכנס עמוק, חותך צוואר, מה את עושה? עין! מעיפה את ככה בצד עליו, נתקע לו בצוואר ו... כן, זה כמו בוונטד שהיא כזה ככה... סוג של עושה בומרנג הנדאקס שכזה... כן. וקרבל וכזה עושה סיבוב קטן ויש לי ככה שינק וכזה... בומרנג הנדאקס זה נשק אמיתי בהודו, דרך אגב. והענק קורס תוך כדי שהוא ממלמל בענקית Don't tell Emberosa. מי זו אמברוסה? לא ענית לי מקודם, ענק! אברוס, לא שמעת את השם אף פעם, מי זו אמברוסה? האם שמעתי את השם אמברוסה? לא. קלאסי, טוב, תלמד על זה אחר כך. גם אתה שמחסל את ענק. זה די נפוץ. זה די נפוץ, גם מדהים וענקים הם אויבים... אני לא מצחה את זה. בגלל זה אמרתי שזה קלאסי. יש לך עוד 30. אני לא מצליחה לחזור חזרה עם הטוקן. אין לך מה לחזור, הוא מת. I don't know, יבוא עוד מישהו מהזווית הזאת ויראה אותי. אז תחזיר אותה לשם, ערן. ואז תוריד עצמך עוד 10 פיט, קינץ. כי זה... לא? את תוריד עצמך 5, לא 10. עוד 5 יש. אה, נכון. מעלה, כי עשיתי 20. 10, 20, 20. זהו. סבבה. טוב, יאללה, לאן אנחנו הולכים? לא יודע. בוא נעלה למעלה, נחפש, ירגוף פנתה שם שמאלה, נחפש אותה, נשאל אותה איפה הדרך לעקומה מתחת. אוקיי, ירגות! ירגות, איפה? לא, כל כך ישר. ירגות! יופי, כן, לשם ואז תוכל לקנות שמאלה. אתה הולך ואתה ככה עובר את הסיבוב ואתה רואה את המסדרון נפתח איפה שיש את שלושה תותחים שנראה כאילו הבסיס שלהם מפוחם יש גופות חרוכות pretty much as far as the eye can see ואתה רואה ככה את ירגוס כזה אני הולך להתקרב אליה, להגיד לה שלום אל תהרוג אותה רגנר, אנחנו רוצים לדבר איתה כדי שתראה לנו את הדרך למטה ואני חושב שהתגובה היחידה שמתאימה לה בשלב הזה זה, ונראה לי שזה גם מקום טוב לעצור אני אחזיר רגע לטוק ווינדו שפשוט ככה רואה אותך מגיע ואתה רואה שהנשקים שלה סטוד כי היא תפעלה את התותח אז ברגע שאתה מגיע, אז ככה מסתכלת עליך שולפת את החרב שלה זורקת אותה לכיוונך ופצחה ככה ככה היא מנסה להיכנע, באמת. עם פוזה. כמו להזיקים. שור. רגע, רק תן לשחר להזיז 20 פיט את הספיריטואל וויפן שלו, ערן. הזזתי. הזזת, אוקיי. אני צריך רגע לכבות את הקרב. נראה לי שהם לא נכנעו בזמן, יש להם באמת בעיה של ניהול כוח אדם. ניהול זמני. יש להם הרבה יותר כוח אדם. והסצנה האחרונה שאנחנו רואים זה... עוד הוב גובלין שנראה מסודר כמו ירגוס, אותו שריון מרשים, הוא פשוט פותח צד אחד של דלת כפולה, נכנס לאיזשהו היכל עצום
מואר יפה מאוד עם, עם לפידים של Continual Flame מפה ומשם, ומזווית שלו מה שאנחנו רואים זה איזשהו משהו ממתכת גדול ממלא את כל ה... את כל הטווח ראייה שלו פחות או יותר, והוא פשוט צועק אמברוסה! ואז ענקית אש גדולה ככה, פחות ככה מתרוממת ככה מעל הדבר הזה, כנראה עומדת עליו איפשהו, והיא ככה מסתכלת לכיוונו, והיא צועקה לכיוונה We need backup! והיא מגיבה לו Fucking useless, hobgoblins. אוי לא. טוב, יש לי קסם אחד שנורא נורא טוב נגד ג'יינט. פריז? סלו. פריז ריי. גם זה, לא, אין לי פריז. באמת שוואו, סלו יכול לעבוד לי מדהים, אני צריך לקחת סלו פעם הבאה. כן, כי אין להם מולטי אטאק פתאום. גם, ואתה יודע, כאילו מה זה גורם להם להטיל בחיסרון דקסטריטי סייב, או להיכשל אוטומטית. יש לך ווטרבול? לא, זה מינוס 2 לדקסטריטי סייב, אני זוכר נכון, לא? לא משנה. אני לא בטוח. יש לך ווטרבול? לא. ווטרבול? נגד פייר ג'יינטס, כן? זה לחש משעשע ווטרבול. אני אמיץ לך להשתמש בו מדי פעם. והם פייר, אז ווטר מחבל להם את השיער. בדיוק. ואז הם כמו שמשון, מאבדים את כל הכוח שלהם. זה... כן. הכל מוכח. דרך אגב, ווטרבול גם הופך אייס ג'יינטס לווטר ג'יינטס. הוא מטיח אותם. אני חושב שאולי זה הופך פייר ג'יינט לסמוק ג'יינטס, לא יודע. גם אפשר. כנראה, נכון, נכון, אתה צודק, אתה צודק. אבל אם זורקת לרשת הסלאם ודיסינגרייט עובד נהדר כי אז הם איתים וחוטפים דיסינגרייט. איך חשבתם שקלאוד ג'יינטס נוצרים? מכך שלוקחים אייס ג'יינט ופייר ג'יינט ושמים אותם אחד ליד השני ואז המים... כן, כבר, פייר ג'יינט ואייס ג'יינט really love each other. כן, אז הילד הוא קלאוד ג'יינט. אני חושב שזה מקום טוב לסגור. תודה רבה למי שהתתף לצפה, נתראה בשבוע הבא. ביי ביי. כל הקיט של שיר, היא לא משתמשת יותר בלחשים שלה, כי הם מיועדים לבריחה. ועוד